אוקיי, אז אנחנו עוברים ועוברות לנושא השני שלנו. זה נושא שהוא יקר לליבי. כי אמרתי לכם שזה בעצם היה הדוקטורט שלי, אז אני הקדשתי לתחום הזה כחמש שנים מחיי. וזה התחום של פסיכו פסיכונוירואימונולוגיה. רגע, אני אשים אתכם במיוט. זהו. Um, זה התחום של פסיכו-נואירו-אימונולוגיה, שזה בעצם איזשהו ענף מחקרי uh, שחוקר לעומק את הקשרים בין המוח לבין מערכת החיסון ולבין הפסיכולוגיה שלנו, עם דגש מיוחד על uh, מצבים של סטרס. עכשיו, אני, לפני שאני מציגה ככה את התחום, אני רוצה לספר לכם על מחקר טרי טרי, יצא באפריל 2022, ברוח הימים, כמו שנקרא. וזה בעצם מחקר שרצה לבדוק האם אנשים שסובלים ממחלות פסיכיאטריות, החיסונים שהם קיבלו נגד קורונה הם פחות יעילים. ומה שעשו במחקר הזה, זה בעצם גייסו אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, רגע, אני מקריאה פה מהדף כי רשמתי שאני לא אשכח. המדגם במחקר הזה היה מדגם של משהו כמו 260 אלף נבדקים. מארצות הברית, 260 אלף נבדקים, ובתוך אותם נבדקים איתרו את אותם נבדקים שסבלו מכל מיני סוגים שונים של מחלות פסיכיאטריות, החל מסכיזופרניה ודיכאון, דרך PTSD, התמכרויות ועוד הפרעות שונות, ובדקו, בהנחה שאנשים היו מחוסנים לחלוטין, זאת אומרת בארצות הברית הייתה להם איזושהי תוכנית חיסונים, לקחו רק את אותם אנשים שעברו את תוכנית החיסונים המלאה, ובדקו איזה אנשים בכל זאת פיתחו את המחלה למרות שהם היו מחוסנים, והם בעצם הראו במחקר הזה קשר בין מחלות פסיכיאטריות לבין הסיכון לחלות בקורונה למרות החיסון, והם הראו שבכללי בממוצע אנשים עם מחלות פסיכיאטריות הסיכון שלהם לחלות בקורונה למרות שהם היו מחוסנים גדול יותר ב-7% מהאוכלוסייה הכללית. עכשיו, לכאורה 7% נשמע לנו לא הרבה, אבל במספרים גדולים, ואני מזכירה לכם שהמחלה הזאת הדביקה כמויות אדירות של אנשים, במספרים גדולים, 7%, אחוז, זה מספר מאוד מאוד גדול. עכשיו, המחקר הזה הגיע אליי דרך איזשהו ניוזלטר שאני מנויה עליו, ואני יכולה להגיד שהוא לא מאוד הפתיע אותי לאור זה שאני מכירה את מערכת החיסון ומה קורה איתה במחלות פסיכיאטריות, אבל הרבה אנשים, כשאני מספרת להם על המחקר הזה, הם ככה מרימים גבה ואומרים, אבל מה הקשר? מחלה פסיכיאטרית זה... מחלה של הנפש, מחלה של התודעה, מחלה של המוח, מערכת החיסון, זה בכלל מערכת שקשורה לגוף, אמורה להתמודד עם מחלות, מה הקשר בין שני הדברים האלה, והיום אנחנו, עכשיו, אנחנו הולכים להבין שיש קשר אה, מאוד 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 אה, הדוק. דרך אגב, המחקר הזה כמובן יש לו, הוא לא רק מעניין ברמה המחקרית, יש לו גם השלכות יישומיות, כי אם אנחנו מבינים מתוך המחקר הזה <coughs> שחולים פסיכיאטרים הם רגישים יותר לקורונה, אז אנחנו צריכים להתייחס אליהם כאל אוכלוסיית סיכון, בדיוק כמו שהתייחסנו לאנשים מבוגרים, לאנשים עם דיכוי חיסוני, כל מיני דברים כאלה, ויש לזה השלכות גם ברמת המדיניות, למשל כמה בוסטרים לתת להם, והאם כשיש מחסור בחיסונים, הם צריכים לקבל חיסונים לפני האוכלוסייה הכללית, וגם כמובן כל מיני קמפיינים של הסברה לגבי חיסונים שמכוונים אליהם. אוקיי. Okay. אז מה זה פסיכו-נוירו-אימונולוגיה? אז כמו שאמרתי, זה בעצם ענף מחקרי שעוסק בקשרים ההדדיים בין מערכת העצבים, מערכת החיסון והמערכת האנדוקרינית. זאת אומרת, המערכת ההורמונלית, ופה חשוב לי להגיד שאי אפשר לדבר על מערכת החיסון בלי לדבר על המערכת ההורמונלית, כי המערכות האלה כל הזמן בדיבור מתמיד אחת עם השנייה, ומאוד מאוד קשה ככה להפריד את ההשפעות שלהן, אז יש פה מורכבות. מאוד מאוד רצינית. Uh, המטרה היא להבין באמת איך האינטראקציה בין כל המערכות האלה משפיעה עלינו ברמה ההתנהגותית והפסיכולוגית, ויש דגש על שינוי בפעילות של המערכות האלה כתוצאה uh, מחשיפה לסטרס. בסדר? אז, אז הקשרים האלה מעניינים, מעניינים אותנו תמיד, כי הם רלוונטיים גם במצבי שגרה, אבל ההשפעות שלהם הופכות להיות... עוד יותר בולטות כשאנחנו נמצאים אה, בסטרס, ודגש על סטרס כרוני. כמה מילים לגבי אה, התפיסה שלנו על מערכת החיסון והקשרים שלה למוח. אז אני אגיד לכם שעד לפני כמה עשורים הייתה איזושהי פרדיגמה שהניחה שיש הפרדה מוחלטת בין מערכת החיסון הגופנית למערכת החיסון אה, בתוך המוח. Um, מערכת החיסון הגופנית, הניחו שהיא כוללת כל מיני תאים וחלבונים, תכף נדבר עליהם, אבל היא לא יכולה לחדור לתוך המוח. Um, עכשיו, כעיקרון, יש לנו בגוף uh, מערכת שלמה של צינורות, שנקראים צינורות לימפה או כלי לימפה, ואלה בעצם המקומות שבהם תאי מערכת החיסון משייטים ברחבי הגוף, מגיעים לרקמות השונות, uh, בודקים שאין איזושהי חדירה של גורם מזהם, ואם יש, אז... עושים שם את התגובה החיסונית. והייתה הנחה שאותה מערכת של כלי לימפה היא בעצם נעצרת איפשהו ברמה של הצוואר, וכלי הלימפה האלה לא חודרים ישירות לתוך המוח. ולכן מערכת החיסון הגופנית לכאורה לא יכולה להשפיע על מה שקורה בתוך המוח. אם תסתכלו פה, אני מקווה שאתם רואים את העכבר שלי, אם תסתכלו פה, האיש הזה, כל הצינורות הירוקים האלה ברחבי הגוף שלו, אלה צינורות הלימפה. ואתם רואים שהצנרות האלה נעצרים ברמת הצוואר. בתוך המוח יש לנו תאים מיוחדים שנקראים תאי מיקרוגליה, שאתם רואים אותם פה בתמונה מימין, זה התאים האדומים האלה, ואלה בעצם תאים של מערכת החיסון שנמצאים במוח ובחוט השדרה. והייתה הנחה שאותם תאי מיקרוגליה, כמו שאמרתי, הם ייחודיים למוח ולחוט השדרה, והם אחראים שם על כל מה שקשור לפעילות חיסונית. ובגוף יש מערכת נפרדת, וכמו שאמרתי, אין דיבור בין המערכות האלה, והייתה התייחסות למוח כאל איבר שהוא מה שנקרא באנגלית immune privilege, שיש לו פריבילגיות חיסוניות. עכשיו, למה הכוונה? אני אגיד ככה, המוח שלנו הוא מאוד מאוד רגיש להשפעות של כל מיני חומרים שחודרים אליו, וכדי שהנוירונים אצלנו במוח יוכלו לתפקד בצורה טובה, הסביבה הכימית במוח אוהבת להיות מאוד מאוד קבועה ומאוד מאוד מבוקרת. ולכן יש המון מנגנונים שלא מאפשרים לכל מיני חומרים מהגוף לחדור לתוך המוח, וזה מאוד הגיוני וזה בריא, ואנחנו יודעים שאם המנגנונים האלה לא עובדים כמו שצריך, אז יכולות להיות בעיות רציניות. שהמערכת החיסון היא מערכת מאוד מאוד אלימה. זה אני רוצה שאתם תדעו. אני מאוד אוהבת את מערכת החיסון, היא שומרת עליי בחיים כל יום. אבל היא מערכת סופר אלימה. מערכת החיסון זה הבריון של הכיתה. התאים של מערכת החיסון כל הזמן משייטים בגוף ורק מחפשים למי אפשר להרביץ, אוקיי? וברגע שהם מוצאים איזשהו גורם זר שחדר לגוף, יש תגובה מאוד מאוד אלימה שהמטרה היא להעיף אותו החוצה. עכשיו, זה מאוד הגיוני שאנחנו לא רוצים תגובה אלימה כזאת בתוך המוח, כי היא באמת יכולה לעשות שם בלאגן. יש הרבה מאוד עדויות לזה שאכן... ההשפעות של מערכת החיסון בתוך המוח הן הרבה יותר חלשות <coughs> ממה שקורה בגוף ולכן כמו שאמרתי הייתה את הפרדיגמה הזאת שהטענה שיש הפרדה מוחלטת בין מערכת החיסון הגופנית למערכת החיסון המוחית ומערכת החיסון המוחית היא מערכת חלשה יחסית. בשנת 2012 הפרדיגמה הזאת אה, התנפצה סופית כאשר אה, סליחה, ב-2015, לא ב-2012, בשנת 2015, קבוצה של חוקרים מאירופה בעצם הצליחה לגלות במוח של עכברים קבוצה שלמה של כלי לימפה שלא היו מוכרים עד אז, שחודרים ישירות מהגוף לתוך המוח. ובעצם התגלתה מערכת שמחברת ישירות בין מערכת החיסון הגופנית למערכת החיסון המוחית, ואז באמת סופית התבססה ההבנה שתהליכים שקשורים למערכת החיסון ומתרחשים בגוף, יכולים להשפיע באופן ישיר על מה שקורה בתוך המוח, ואני אגיד שאומנם ב-2015 המחקר הזה היה בעכברים, אבל אחרי זה הצליחו לאתר את המערכת הזאת גם בבני אדם, אוקיי? עכשיו אני אגיד, עדיין יש בקרה, ומערכת החיסון לא יכולה להשתולל בתוך המוח כמו שהיא אוהבת להשתולל בגוף, אבל ההשפעות שלה שם הן הרבה יותר משמעותיות ממה שהיה נהוג לחשוב. כמה מושגים בסיסיים בתפקוד מערכת החיסון. אז קודם כל הגדרה כללית של מה זה בכלל מערכת החיסון, מערכת החיסון זה אוסף התאים, הרקמות והמולקולות שמגנות עלינו מפני מיקרואורגניזמים מזיקים, שזה חיידקים, וירוסים, פטריות, טפילים שונים וכולי. התגובה החיסונית, מה שנקרא באנגלית the immune response, זאת בעצם איזושהי תגובה מאורגנת של מערכת החיסון כנגד אותם זיהומים, שהמטרה היא להרוג אותם ולסלק אותם אל מחוץ לגוף. מצב של תת פעילות של מערכת החיסון, יש לי מערכת חיסון שהיא לא מספיק יעילה, היא תהפוך אותי לפגיעה למחלות וזיהומים, כי התגובה החיסונית שלי לא תהיה חזקה מספיק. פעילות יתר של מערכת החיסון, גורמת לתגובות חיסוניות מוגזמות, בסדר? למשל אנשים שיש להם אלרגיות, מה זה אלרגיה? <coughs> אלרגיה זה מצב שבו מערכת החיסון תוקפת כל מיני חומרים שחודרים לגוף, שהם לא באמת מזיקים, בסדר? כל מיני אבקנים של פרחים וכולי, אבק, כל מיני דברים שאנחנו אלרגיים אליהם, בסדר? אז הדבר... החומרים האלה חודרים לגוף, הם לא באמת מסוכנים לנו, אבל מערכת החיסון שלנו היא קצת פעילה יותר מדי, היא מתחילה להתקיף אותם. ואז נוצרות התגובות האלרגיות של קושי לנשום ונזלת ודמעות בעיניים וכולי. וכשיש uh, טעויות בזיהוי, אנחנו נקבל מחלות אוטואימוניות. זאת אומרת, מחלות אוטואימוניות זה לא מערכת חיסון שהיא יותר מדי פעילה, אלא מחלות אוטואימוניות זה פשוט מערכת חיסון שלא למדה מספיק טוב לזהות מה שייך לגוף ומה לא שייך לגוף, ואז היא מתחילה להתקיף רקמות. של הגוף עצמו, וכמובן יוצרת אה, נזקים. עכשיו, בלי קשר להרצאה הזאת, אני רק רוצה להגיד משהו כללי. בגדול, אם אנחנו בריאים והכול בסדר, מערכת החיסון שלנו מתפקדת כמו שצריך, היא מתמודדת ביעילות עם המון המון דברים שמנסים להיכנס ולפגוע בנו, ולכן, בהנחה שאתם בריאים ובריאות, אתם לא צריכים... כל מיני דברים שמתיימרים לחזק את מערכת החיסון שלכם. אתם לא רוצים לחזק את מערכת החיסון שלכם, כי זה עושה נזקים, בסדר? חיסון חזקה מדי, כאמור, זה לא טוב. אם יש מחלה, אם יש פגיעה ביעילות של מערכת החיסון, אז יש כל מיני תרופות שהמטרה שלהם זה לחזק. אני אומרת את זה, זה סתם כמה שנקרא שירות לציבור, הרבה פעמים מוכרים לנו כל מיני תכשירים ותמציות שהכותרת שלהם זה חיזוק המערכת החיסונית, לרוב זה דברים שלא באמת עובדים. ואם הם כן מחזקים את מערכת החיסון באנשים בריאים, כאמור, זה לא כך טוב. אז אם אתם בריאים והכל בסדר, לא צריך לחזק את מערכת החיסון. אוקיי, והמושג האחרון שהוא חשוב, כי הוא יחזור הרבה, זה הנושא של דלקת. דלקת זה בעצם תגובה של מערכת החיסון, זה משהו שהרבה אנשים לא יודעים. אנשים לפעמים חושבים שדלקת זה בעצם איזשהו תהליך שנוצר מהחיידק או מהווירוס שחדר לגוף. לא, דלקת זו תגובה שמערכת החיסון מעוררת, שהמטרה שלה היא להרוג את אותו וירוס או חיידק שחדר לגוף. דלקת זה תהליך לא נעים, זה כואב, יש מוגלה וכולי, אבל זה תהליך שהמטרה שלו הוא בסופו של דבר להתמודד בצורה יותר, טוב, יותר טובה עם משהו זר שחדר לגוף. אני אגיד שדלקות ממושכות וכרוניות זה לא בריא, כי דלקות ממושכות וכרוניות בעצם... פוגעות הרבה פעמים גם ברקמה בריאה, ואנחנו נדבר על זה בהקשר של המוח ממש תכף. אוקיי, עוד משהו קטן בחלק הזה של מבוא למערכת החיסון. קודם כל אני אגיד שמערכת החיסון היא מערכת סופר מורכבת, יש בה המון המון תאים והמון המון חלבונים והמון המון תהליכים, זה, זה משהו שאפשר ללמוד אותו שנים. אני עושה פה סקירה שהיא ממש... מאוד פשטנית ושטחית, רק שאין לנו את ההבנה הבסיסית. ומערכת החיסון בעצם נהוג לחלק אותה לשתיים. החלק הראשון של מערכת החיסון זה מה שנקרא מערכת החיסון המולדת. באנגלית זה נקרא innate immunity או innate immune system. וזאת בעצם מערכת, זה החלק של מערכת החיסון שמתבסס בעיקר על תאים שנקראים macro מקרו זה גדול, ופאז' זה לאכול. אז תאים שהם מקרופאז'ים זה תאים גדולים שיודעים לאכול תאים אחרים. התאים האלה בעצם משוטטים בגוף שלנו, וכשהם מזהים איזשהו גורם זר, הם בולעים אותו, מפרקים אותו, והוא מופרש החוצה. המערכת הזאת היא לא ספציפית, זאת אומרת, המקרופאז' הוא לא מבחין בין סוגים שונים של גורמים מזהמים, הוא מתייחס לכולם אותו דבר, מה שנקרא שוויון חברתי, אין אפליה. הורג את כולם במידה שווה. עוד דבר קטן שאני אגיד, בכלל עוד לפני שאנחנו מגיעים למקרופאז'ים, חשוב לי שתדעו שהאיבר החיסוני הכי יעיל שלנו זה האור. האור הוא בעצם קו ההגנה הראשון בפני כל מיני דברים שמנסים לחדור פנימה, ורוב המיקרואורגניזמים שגורמים לנו נזקים נעצרים על ידי האור. אם אנחנו נפצעים, נחתכים, או דברים נכנסים דרך האף ודרך הפה, אז מופעלים המקרופאז'ים, בסדר? אז חלק מאוד קטן מהגורמים המזהמים מצליחים לחדור את ההגנה של האור. המקרופאז'ים מטפלים ברובם ביעילות, אבל בכל זאת יש אחוז מזערי של אותם גורמים מזיקים שמצליחים לברוח מהמקרופאז'ים, ואז אה, נכנסת לפעולה... מה שנקרא מערכת החיסון הנרכשת, The Adaptive Immune System, וזאת בעצם מערכת חיסון שהיא לומדת, לכן היא נקראת נרכשת. היא לא נרכשת במובן שאין לנו אותה כשאנחנו נולדים. יש לנו אותה כשאנחנו נולדים, אבל היא צריכה ללמוד כל מיני דברים לפני שהיא נהיית תפקודית. המערכת הזאת עובדת דרך תאים שנקראים תאי B ותאי T. והתאים האלה בעצם לומדים לזהות מזהמים ספציפיים שחודרים לנו לגוף. תאי B הם התאים בגוף שלנו שמייצרים נוגדנים. אז כשתא B, הם נקראים תאי B דרך אגב כי הם נוצרים במח העצם, זה bone marrow, אז אותם תאי B שנוצרים במח העצם מסתובבים בגוף שלנו, וכשהם נתקלים באיזשהו גורם מזהם, הם לומדים לזהות אותו ולומדים לייצר נוגדנים ספציפיים. לאותו גורם מזהם, הנוגדנים מתחברים ומסמנים את היצור הזה לייצור שמועמד להשמדה. תאי T, הם נקראים תאי T כי הם נוצרים בבלוטת הטימוס, זו בלוטה שיושבת ליד הלב. הם אה, לא עובדים בצורה של נוגדנים, אלא הם פשוט מחסלים תאים שלמים. הם קצת כמו המקרופאז'ים, אבל הם ספציפיים. הם, הם, הם לומדים לזהות גורמים מזהמים ספציפיים ונגדם הם מגיבים. עכשיו, כמו שאמרתי, המערכת הזאת היא מערכת לומדת, כשהגוף שלנו בעצם מייצר את ה-AB ואת ה-AT ספציפיים לזיהומים ספציפיים. אז את ה-AB שמכוונים לנגיף א' לא יהיו יעילים נגד נגיף ב', בסדר? זה, זה האלמנט בעצם של הלמידה. כמובן שמרגע שתהליך הלמידה יתרחש, אז התגובה החיסונית תהיה יותר יעילה. אז אם פעם אחת נחשפתי לנגיף והגוף שלי למד לייצר תאי B ונוגדנים נגד אותו נגיף, בפעם הבאה שאני אחשף לנגיף הזה, הסיכוי מאוד נמוך שאני אהיה חולה, כי מערכת החיסון שלי תזהה אותו מאוד מהר ותעיף אותו החוצה. חלבונים שחשוב להכיר, כי אנחנו נדבר עליהם בהקשר הזה, על זה חלבונים שנקראים ציטוקינים. ציטוקינים זה בעצם חלבונים שמופרשים מתאי מערכת החיסון ויש להם מעורבות בתהליכים של דלקת. חלק מהציטוקינים הם מעלים תגובות דלקתיות וחלק מהציטוקינים מורידים תגובות דלקתיות. ופה כמובן שוב יש תגובה מאורגנת של מערכת החיסון שכשאני נתקלת באיזשהו גורם מזהם בהתחלה אני רוצה לעורר דלקת, אבל ברגע שהמצב נפתר אני רוצה שהדלקת תיעלם כדי שהיא לא תתחיל לפגוע ברקמות בריאות ולכן יש לנו את ה... ציטוקינים שמעלים את הדלקת ואחרי זה הציטוקינים שמורידים, יש לנו פה איזשהו סוג של uh, רגולציה, בסדר? Okay. אני רק אגיד, יש שם עוד שקף על חיסונים, אני לא רוצה לעבור עליו, רק במילה שבעצם חיסונים עובדים על העיקרון של ללמד את מערכת החיסון לזהות זיהומים בלי שנצטרך להיות חולים במחלה. אז החיסון בעצם מציג למערכת החיסון את אותו גורם מזהם בצורה מוחלשת או מומתת, ואז אנחנו לא, לא חולים. אבל המערכת החיסון לומדת לזהות אותו, וזה בעצם טיפול מניעתי, שמוודא שאנחנו לא נהיה חולים במחלה הזאת גם אם ניתקל בנגל. אוקיי. Okay. אז זה היה מבוא מאוד קצר על מערכת החיסון, ועכשיו אנחנו מתמקדים לתחום הזה של פסיכונאורו-אומנולוגיה, ולי חשוב להגיד שפסיכונאורו-אומנולוגיה בעיניי הוא ממש... מייצג את התמצית המזוקקת של הדבר הזה שנקרא חיבור בין גוף לנפש. יש היום בעולם הפסיכותרפיה המון טיפולים שנקראים טיפולי גוף נפש, והתחום המחקרי הזה הוא תחום מאוד רלוונטי לאנשים שעוסקים בטיפולי גוף נפש, כי מפה בעצם הרבה פעמים באים האפקטים של הטיפולים האלה. גם פה יש איזשהו שינוי פרדיגמה. התפיסה המסורתית, ואני מדברת איתכם כבר לפני עשרות רבות של שנים, הייתה שמחלה גופנית היא תוצאה של איזשהו כשל ביכולת של מערכת החיסון להתמודד עם פתוגן. פתוגן זה גורם מזהם, גורם שמחולל מחלה. אם זה המצב, בסדר? חדר לגוף שלי פתוגן, מערכת החיסון לא הצליחה להתמודד איתו, עכשיו אני חולה, אוי אוי אוי, מה אני עושה? אני הולכת לרופא, והרופא נותן לי טיפול שאמור לרפא את הרקמה. זה מחלה גופנית. מחלה פסיכולוגית או פסיכיאטרית, ושוב, אני מדברת לכם על לפני הרבה מאוד שנים, מחלה פסיכולוגית או פסיכיאטרית נובעת כתוצאה מתהליכים מנטליים לא תקינים. זה משהו שקשור לתהליכים של התודעה או לתהליכים של הנפש. הרופא פה אין לו איך לעזור, כי זה נפש, זה לא גוף, ולכן אני צריכה לחפש את האדם שיטפל לי בנפש. אז אני אלך לפסיכותרפיה, והפסיכותרפיסט יטפל, ברמה, יטפל בי ברמה הנפשית, מנטלית, תודעתית, תשתמשו באיזה מילה ש, שנוח לכם איתה, ואין קשר בין שני הדברים. מחלות גופניות זה רופאים, מחלות נפשיות זה פסיכולוגים, פסיכיאטרים, פסיכותרפיסטים, זה לא אמור להיות קשור אחד לשני. כמובן שהפרדיגמה הזאת היום כבר לא תופסת, ובזכות התקדמויות בחקר המוח, אז בעשורים האחרונים אנחנו הולכים ומבינים את החשיבות של החיבורים האלה. בין המוח לגוף, ולכן היום ברור לנו שכל טיפול צריך להתייחס גם לרמה הגופנית וגם לרמה הנפשית, ואפילו אם יש לך את המחלה שהיא לכאורה המחלה הכי הכי גופנית, זה ברור לנו שהמצב הנפשי שלך מאוד ישפיע על היכולת שלך אה, להתמודד איתה, בסדר? אז, אז הדברים האלה ממש מחוברים בצורה הדוקה. אה, אה, מי שנחשב באופן רשמי, למייסד של תחום הנוירו אימונולוגיה או פסיכו פסיכונוירו-אימונולוגיה, זה לא כזה משנה. זה כימאי אה, בשם נורמן קזנס, אני חושבת שהוא כבר לא בחיים יותר, ואם הוא כאן בחיים אז הוא כבר איש מאוד מאוד מבוגר. אה, הוא היה כימאי שעבד באיזושהי אוניברסיטה בארצות הברית, ובמשך הרבה שנים אה, הוא חקר בעצם את הבסיס הפרמקולוגי של רגשות. הוא ניסה להבין איזה חומרים כימיים שמשתחררים במוח שלנו קשורים לכל מיני מצבים רגשיים, ובלי קשר לעבודה המחקרית שלו, בגיל די צעיר הוא פיתח איזושהי מחלה שגרמה לו להרבה מאוד כאבים. זה כנראה הייתה איזושהי דלקת מפרקים מאוד מאוד חריפה. והוא בעצם שם לב שיש קשר בין מצב הרוח שלו לבין הכאבים שהוא סובל מהם, והוא שם לב שככל שמצב הרוח שלו יותר טוב, ככה הכאבים שלו יורדים. ואז הוא בעצם בנה לעצמו תוכנית של טיפול וצחוק. הוא מאוד אהב לראות טלוויזיה, אז הוא היה יושב מול הטלוויזיה, שם לו כל מיני תוכניות מצחיקות, יושב וצוחק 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 וצוחק, כדי... לשפר את מצבו הגופני. הוא כתב על זה ספר, ספר שנקרא Anatomy of an Illness, שהפך להיות best seller, רב-מכר בארצות הברית, זה היה שם בשנות ה-60, וזה בעצם היה, זאת הייתה אחת העדויות הראשונות באמת לחיבורים האלה בין הגוף לנפש, וכמובן לא היה מחקר מדעי, בסדר? זה מין סוג של case study, זה המקרה האישי שלו. לא נעשה פה שום מחקר מסודר ומבוקר, אבל הוא בעצם נחשב היום ל לראשון ככה האיר את הזרקור על, ה על הסיפור הזה של הקשר בין מצב הרוח לבין <laughs> מחלות גופניות. המחקר הראשון הרשמי בתחום הזה של הקשרים בין מערכת החיסון למוח יצא בשנת 1975, שני חוקרים בשם אדר וכהן, שבעצם עבדו על תהליכים של התניה קלאסית. והם עשו איזשהו ניסוי שבו הם עשו לחולדות פרוצדורה שנקראת Taste Aversion, אברסיה לטעם. מה זה Taste Aversion? זה התנאי הקלאסית מאוד מאוד בסיסית, שאנחנו מדי פעם עוברים אותה בטעות, וזה מצב שבו אם תיקחו איזשהו מזון ותחברו אותו עם חומר שגורם להרגיש בחילה, הבן אדם מאוד מהר יפתח אברסיה למזון, אברסיה זה אומר רתיעה, אוקיי? אז אה, תחשבו על זה שלמשל, נגיד שהלכתם למסעדה, פעם ראשונה, בסדר? אתם הולכים פעם ראשונה למסעדה, אוכלים שם איזה משהו, חוזרים הביתה, אחרי שלוש-ארבע שעות אתם מתחילים להרגיש לא טוב, מקיאים, משלשלים, וואטאבר. הסיכוי שתחזרו למסעדה הזאת הוא מאוד מאוד נמוך, כי המוח שלכם מאוד מהר, למד לעשות את הקישור. בין האוכל שאכלתם במסעדה לבין זה שהרגשתם לא טוב. עכשיו, יכול להיות שזה שהרגשתם לא טוב לא קשור למסעדה, הוא קשור לזה שהייתם חולים בשפעת או משהו, אבל המוח עושה את החיבור. בבעלי חיים עושים את הדבר הזה באופן מלאכותי, אז למשל בניסוי הזה של אותם שני חוקרים, הם לקחו חולדות ונתנו להם לשתות מי סוכר, ואחרי שהחולדות שתו מי סוכר, הזריקו להם חומר שגורם לבחילה. וכמובן שהחולדות למדו להימנע ממי סוכר. זאת אומרת, פעם הבאה שהציעו להם מי סוכר, הם לא רצו לשתות. עכשיו, חולדות בדרך כלל מאוד אוהבות מי סוכר. מה שהם לא ידעו, זה שהחומר הזה שהם הזריקו לחולדות, הוא לא רק גורם בחילה, הוא גם מדכא את מערכת החיסון, בלי קשר, זה שני אפקטים נפרדים. זה חומר שעושה בחילה, אבל זה גם חומר שמדכא את מערכת החיסון. ומה שהם שמו לב, זה שבפעם הבאה שהם יוספו את החולדות למי סוכר, לא רק שהחולדות לא רצו לשתות את מי הסוכר, אלא חלק מהחולדות ממש נהיו חולות. עכשיו, הם לא הבינו למה זה קרה, ואז הם בדקו, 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 ועלו על הסיפור הזה שהחומר הזה הוא גם מדכא חיסוני, והם הבינו שבטעות, בלי להתכוון, הם עשו לחולדות את התנאי הקלאסית, לא רק של הימנעות ממי סוכר, אלא שעכשיו המי סוכר גם היו מקושרים לדיכוי של מערכת החיסון. זה בעצם היה המחקר הרשמי הראשון שהראה שמערכת החיסון והמוח יכולים לדבר, ושהמוח יכול דרך תהליכים של למידה בעצם להשפיע על תפקוד מערכת החיסון, וככה רשמית נולד התחום הזה של פסיכונאירו-אימונולוגיה. Uh, עכשיו, כמו שאמרתי, התחום הזה מתמקד בהשפעות של לחץ, כי כשאנחנו נמצאים במצב של סטרס, ובעיקר סטרס כרוני, ההשפעות האלה נהיות uh, מאוד מאוד בולטות, וגם ההשלכות שלהן על המצב הבריאותי שלנו, הולכות ונהיות יותר ויותר קיצוניות. עכשיו, הקשר הזה הוא לא קשר פשוט, ולמה אני אומרת את זה? כי הרבה פעמים כשאני שואלת אנשים מה קורה למערכת החיסון כשאנחנו בלחץ, אז התשובה של רוב האנשים תהיה לחץ מדכא את הפעילות של מערכת החיסון. כשאנחנו בלחץ, היעילות של מערכת החיסון יורדת, ולכן אנחנו יותר פגיעים למחלות. עכשיו, הדבר הזה הוא נכון חלקית. קודם כל אני אגיד, שחשוב להבחין בין ההשפעות של לחץ אקוטי ולחץ כרוני, כי אנחנו יודעים שדווקא לחץ אקוטי, לחץ שהוא קצר, הרבה פעמים מעלה את התפקוד של מערכת החיסון, היא עובדת יותר טוב, ורק לחץ כרוני מוריד את היעילות שלה, וגם כשאנחנו במצבים של לחץ כרוני, אנחנו לא יכולים לדבר על דיכוי של מערכת החיסון, אלא יותר נכון לדבר על, על דיסרגולציה, על יציאה מביסות, כי יופיעו גם תופעות שקשורות לתת פעילות של מערכת החיסון, למשל תגובות חלשות לחיסונים, כמו המחקר שפתחתי איתו, ואז תהיה באמת פגיעות למחלות, אבל בד בבד יופיעו גם תופעות שקשורות לפעילות יתר של מערכת החיסון. למשל אנחנו נראה תגובות דלקתיות, כרוניות, שלא מצליחות להיגמר, אוקיי? אז בחלקים מסוימים של מערכת החיסון יהיה דיכוי, בחלקים אחרים של מערכת החיסון תהיה פעילות יתר, ובכל מקרה זה יעשה נזקים גם כאן וגם כאן. עכשיו, רק בשביל ככה להראות לכם את ההבדל בהשפעה החיסונית של סטרס אקוטי וסטרס כרוני, אני רוצה לספר לכם על איזשהו מחקר, שמה שעשו במחקר הזה זה בעצם לקחו חולדות, ובשלב הראשון של הפרוצדורה עשו להם מה שנקרא סנסיטיזציה לאיזשהו חומר, חומר כימי שנקרא DNFB, זה לא כזה משנה. אז לוקחים את החולדות ומורחים את החומר הזה על האזור של הגב, החומר חודר דרך האור לתוך הגוף ומעורר תגובה חיסונית ויוצר זיכרון חיסוני. זאת אומרת, תאי B לומדים לזהות את החומר הזה כחומר זר שחדר לגוף ומייצרים נגדו נוגדנים. בשלב הבא, זה שלב שנקרא שלב האתגר, אני לוקחת את החומר, אני מחכה כמה ימים, לוקחת את החומר הזה ומורחת אותו במקום אחר על הגוף של אותה חולדה, ואני בודקת האם מתעוררת תגובה חיסונית, כי שוב, המערכת למדה לזהות את החומר הזה, אני בודקת האם מתעוררת תגובה חיסונית על ידי זה שאני מודדת רמות של נוגדנים, כל מיני תאים שמסתובבים שם, האם האזור מתנפח, בסדר? התנפחות זה עדות לדלקת. אז זאת הפרוצדורה הבסיסית. מה שעשו במחקר הזה זה לחשוף חולדות ללחץ אקוטי או לפני השלב הראשון של הפרוצדורה או לפני השלב השני של הפרוצדורה, וכשהחולדות האלה נחשפו ללחץ אקוטי, התגובה החיסונית שלהם הייתה הרבה יותר חזקה ביחס לחולדות ביקורת שלא נחשפו ללחץ בכלל. אז פה אנחנו רואים בעצם שלחץ אקוטי שיפר כאן את התגובה החיסונית, שיפר את היכולת של מערכת החיסון להתמודד עם איזשהו גורם זר שחדר לגוף. ואחרי זה עשו את אותו דבר רק עם לחץ כרוני. לקחו את אותן חולדות וחשפו אותן ללחץ כרוני או לפני השלב הראשון או לפני השלב השני, ופה קיבלנו בדיוק את האפקט ההפוך, התגובה החיסונית הייתה יותר חלשה. בסדר? אז טרס אקוטי בדרך כלל הפעלה של מערכת החיסון, סטרס רוני במקרה הזה בא לידי ביטוי האלמנט של הדיכוי של מערכת החיסון. ואם אנחנו רגע רוצים לחשוב על המנגנון הביולוגי, אז הנה פה ההורמונים נכנסים לתמונה. ההשפעות האלה על מערכת החיסון מתווכות על ידי הורמוני סטרס, על ידי אדרנלין וקורטיזול, כאשר במצב של לחץ אקוטי מערכת החיסון מופעלת כחלק מתגובת ארבעת האפים, שדיברנו עליה בהרצאה הקודמת, כתוצאה מחשיפה לקורטיזול ואדרנלין, וכל מיני אלמנטים של מערכת החיסון נשלחים למה שנקרא תחנות קרב בחזית. זאת אומרת, המון המון תאים של מערכת החיסון מתחילים לנוע בגוף ולהגיע למקומות שבהם יש סיכון גבוה לפציעה. למשל, האור, אם, אם אני עכשיו בסכנה ואני עשויה להיפצע, הדבר הראשון שהיא פצעה זה האור, ולכן תאי מערכת החיסון נוהרים למקומות האלה כאסטרטגיה של להתכונן לקראת ההתקפה שהולכת להגיע, ואז באמת נראה תגובה חיסונית משופרת, כמו שהיה אצל החולדות שנחשפו ללחץ האקוטי. מה שקורה במצב של לחץ כרוני זה שיש לנו חשיפה ממושכת לקורטיזול, אז זה לא רמות גבוהות של קורטיזול שיורדות, אלא זה רמות גבוהות של קורטיזול וזה נמשך לאורך זמן. קורטיזול ברמות גבוהות לאורך זמן מדכא תגובות חיסוניות מסוימות, למשל הוא יכול לדכא יצירה של נוגדנים, וזה מסביר למה, למה למשל אצל אנשים בסטרס חיסונים הם פחות יעילים, כי קשה להם יותר לייצר נוגדנים. ומצד שני, בחלקים אחרים של מערכת החיסון אנחנו נראה עלייה בתגובתיות, למשל, קורטיזול, אחד מהאפקטים שלו זה שהוא מדכא תגובות דלקתיות. ואם אני נחשפת לקורטיזול לאורך זמן, התאים הת... של מערכת החיסון יכולים לאבד מהרגישות שלהם לקורטיזול, וקורטיזול כבר לא יוכל יותר לדכא תגובות דלקתיות, ואז התגובות הדלקתיות בעצם יעלו בגוף שלי ולא, תה... ולא, תה... ולא תהיה שליטה. בסדר? אני עוצרת שנייה לבדוק אם יש שאלות, כי דיברתי הרבה וזרקתי עליכם הרבה מושגים, אז רק לראות שעד עכשיו בגדול הכל ברור. מה שאני בעיקר מנסה פה להראות זה באמת את המורכבות, כן, של ההשפעות של סטרס המערכת מערכת החיסון מאוד מורכבות, שוב פעם, תלוי אם זה סטרס אקוטי או סטרס כרוני, בסטרס כרוני אנחנו נראה גם עלייה בפעילות של מערכת החיסון, גם ירידה בענפים שונים, אז התמונה היא מורכבת. בסדר, אני נותנת לכם דקה או שתיים, רק לראות באמת אם יש שאלות. אני אספר לכם, דרך אגב, בינתיים אנקדוטה מעניינת על הרפס. הרבה אנשים סובלים מהרפס של השפתיים, שהרבה פעמים מתפרץ אחרי שאנחנו חולים, או כשאנחנו בלחץ, ומסתבר שנגיף ההרפס, בדרך כלל הוא נמצא בגוף במצב רדום, ויש לו קולטנים לקורטיזול. וברגע שהוא קולט שרמות הקורטיזול בגוף עולות, הוא יודע שזה הזמן להתעורר, כי זה אומר שאנחנו בסטרס ומערכת החיסון פחות יעילה, ואז הדבר הזה מתפרץ. תראו איזה חוכמה יש לטבע. אוקיי, אז שואלים אותי, מטופלים שיש להם תגובות סומטיות לסטרס באופן מובהק, למשל הם מקבלים צורה קשה ומיד פריחה בעור שחולפת אחרי כמה דקות. מתקשר למה שדיברת עליו, כן, זה יכול להיות, כי פריחה באור יכולה למשל להיות איזושהי סוג של תגובה אלרגית, ואם אני עכשיו בסטרס, ופתאום ערכת החיסון שלי מתחילה להשתולל, אז יכולות להופיע באמת תגובות כאלה. ויש גם ממש מחלות של אלרגיה שאנחנו יודעים שהן מחריפות, אם תחשבו על... איך קוראים לזה? הדבר הזה שקוראים לו אסתמה של האור, אבל זה לא השם המדויק, זה אטופיק דרמטיסיס, אני חושבת, קוראים לזה, זה למשל מחלה זה שמאוד מושפעת. כן, זה אטופיק דרמטיסיס. כן, אז זו מחלה למשל שמאוד מושפעת מסטרס, כנראה דרך האביסות הזה של... אבל נועה, יש גם לתינוקות מחלה כזאת, זאת אומרת, יש תינוקות שגם, והם לא כל כך בסטרס. I beg to differ, תינוקות יכולים להיות מאוד בסטרס, אנחנו נדבר על זה מחר. זה לא סטרס כמו במונחים שלנו כאנשים בוגרים, אבל זה עדיין יכול להיות סטרס. שואלים אותי האם גם אפטות יכולות להיות ביטוי לסטרס? אני חושבת שכן, אני לא מומחית בזה, אני לא רוצה סתם להגיד, אבל אה, נדמה לי שכן. יש הרבה מאוד תופעות סומטיות שמתפרצות במצבים של סטרס. אה, נועל, יש שאלה, כן. אם איפה פעם ניסו להשתמש במנגנון של אה, התניה של הדבקה של שימוש בחומר מסוים, במקרה הזה זה היה אוכל, עם תחושת תחילה, אם אי פעם ניסו להשתמש בזה בגמילה מעישון או גמילה מסוכר, או דברים מהסוג הזה, ואם כן, אם זה מחזיק מעמד, כי בסוף, את יודעת, אנחנו אנשים, אנחנו יכולים להגיד את לא, לא, סתם הדביקו לי, איזה, אני אעביר את זה, ואז אנחנו באמת גם יכולים להעביר את זה. אז יש שיטות שמבוססות על זה. אני, אני לא ארחיב כי זה קצת ככה מסיט אותנו מהנושא, אבל יש שיטות כאלה, זה פשוט שיטות של עיצוב התנהגותי ‫דרך uh, התניות. חלקן יותר יעילות, חלקן פחות יעילות, אבל uh, כן. בסדר? לא, הרבה מהגירויים בחיים שלנו שאנחנו אוהבים או לא אוהבים, זה לא נולדנו עם זה, למדנו את זה בתהליכים של התניה, אז בהחלט אפשר להשתמש בזה, ושוב, הרבה משיטות הטיפול שמבוססות על, ההת... על תיאוריית ההתנהגות, הביאוויוריזם, בדיוק עובדות על העקרונות האלה. וגם איך יש קשר בין סטרס לאנשים שיש להם בעיות גב, הם אומרים שזה מחמיר וסטרס ואי אפשר להתווכח עם זה. אז אני אומרת שוב פעם, תזכרו שבאופן כללי, כשאנחנו נמצאים בסטרס כרוני, הגוף שלנו נחלש, וגם ברמה הפסיכולוגית, כל דבר שמפריע לנו הופך להיות עוד יותר מפריע. אז זה לא שבהכרח כשאני בסטרס, כאבי הגב מחריפים, אלא שפשוט יותר קשה לי לנהל אותם. אז בתפיסה הסובייקטיבית שלי אני חווה אותם כיותר חזקים. בסדר? אני סתם, אני אתן לכם דוגמה אישית עליי. אני סובלת, אני גם, יש לי בעיות שמיעה שהתחילו לפני איזה שלוש שנים, ויש לי גם טינטון מאוד חריף בשתי האוזניים. והטינטון שלי מאוד מתגבר כשאני בסטרס. עכשיו, אני לא חושבת שהוא באמת אובייקטיבית נהיה יותר חזק, אני פשוט חושבת שהוא מציק לי יותר כשאני, כשאני בלחץ. אוקיי, okay. אז אנחנו נמשיך לנו בדרכנו. עכשיו, הצעד המתבקש הבא הוא להגיד, אוקיי, אז אם אנחנו יודעים שסטרס כרוני פוגע בתפקוד של מערכת החיסון או מוציא אותה מוויסות, האם באמת אנשים שנחשפים לסטרס כרוני, האם יש עדויות מחקריות לזה שהם יותר חולים, יותר, יותר פגיעים לכל מיני מחלות זיהומיות, ובאמת נעשו מחקרים כאלה לאורך השנים, אני שלפתי לכם בעצם שתי, נדמה לי שזה שתי מטה אנליזות, שני מחקרי מטה אנליזה חדשים יחסית, ככה מהשלוש-ארבע שנים האחרונות, שממש בדקו עד כמה האפקטים האלה הם אפקטים בולטים. אז המטה אנליזה הראשונה היא מטה אנליזה שמסתכלת על מה שנקרא מחקרי הדבקה. מה זה מחקרי הדבקה? זה מחקרים שבהם לוקחים אנשים ובכוונה חושפים אותם לפתוגנים. וירוסים וחיידקים שונים, ובודקים מה הסיכון שלהם לפתח מחלה. הרי לא כל חשיפה לפתוגן גורמת לנו להיות חולים, כי בהרבה מקרים מערכת החיסון שלנו יכולה להתמודד. אז אני שואלת, האם בחשיפה לפתוגן, אנשים שסובלים מסטרס כרוני, יש יותר סיכון שהם אכן יפתחו את המחלה, והתוצאות מראות שזה אכן ככה, אנשים שחשופים ללחץ כרוני, זה מעלה את הסיכון שלהם להידבק, זה מעלה את הסיכון שלהם לפתח מחלה. ואם יש בחיים שלהם גורמים שממתנים את הסטרס, אז הסיכון הזה יורד. על איזה גורמי סטרס יסתכלו, יסתכלו למשל על כמה תמיכה חברתית יש לאנשים בחיים, ודרך אגב, זה מדד שנמדד באופן סובייקטיבי, לא בדקו כמה חברים יש לבן אדם, אלא עד כמה הוא בתפיסה שלו מרגיש שיש לו תמיכה חברתית, וזה חשוב, תזכרו, סטרס זה משהו סובייקטיבי. בדקו את הנושא של לחץ במקום העבודה, זה אחד מגורמי הלחץ המשמעותיים בחיים שלנו, זה לחץ בעבודה. הנושא של אינטגרציה חברתית, אינטגרציה חברתית זה לכמה מעגלים חברתיים אני שייכת. האם יש לי מעגל חברתי בעבודה, ועם משפחה, ועם חברים מבית ספר, ועם חברים מהצבא? ככל שאני יותר באינטגרציה עם מעגלים חברתיים שונים, ההנחה היא שהתמיכה החברתית שלי היא יותר טובה. ובדקו את כל הנושא של קונפליקטים בין אישיים. בסדר? עד כמה מריבות יש לי עם הבן זוג שלי, עם הילדים שלי, עם חברים שלי וכולי. וכאמור, כל המחקרים האלה הראו שככל שיש יותר גורמי לחץ, ככה הסיכוי להידבק בפתוגן אה, הולך ועולה. אני שמתי לכם למטה מחקר אחד ספציפי, לא כי הוא נורא חשוב, אלא כי הוא פשוט מאוד... אה, הוא שישע אותי, וזה מחקר שאחד הגורמים שנבדקו בו זה כמה חיבוקים אנשים מקבלים. והמחקר הזה הראה שככל שאנשים מתחבקים יותר, ככה הם פחות נדבקים. זה כמובן לא להתחבק עם בן אדם חולה, אלא <laughs> הכוונה היא שהמדד של כמות החיבוקים זה פשוט מדד של תמיכה חברתית. ואנחנו יודעים דרך אגב שחיבוק, יש לו אפקטים ממתני סטרס, דרך זה שהוא גורם לשחרור אוקסיטוצין וכולי. המטה-אנליזה השנייה שיש פה זה מטה-אנליזה על מה שנקרא מחקרי חיסון. מחקרי חיסון זה בעצם מחקרים שבהם לוקחים אנשים, מחסנים אותם נגד כל מיני מחלות, ובודקים את היעילות של החיסון בדרך כלל על ידי זה שמודדים כמה מהר אנשים מפתחים נוגדנים. ככל שהחיסון יותר יעיל, אנשים יפתחו נוגדנים יותר מהר, וגם כמות הנוגדנים אה, תהיה אה, יותר גבוהה, זה מדד רצוי, כן, אחרי חיסון, אנחנו רוצים לראות עלייה בכמות הנוגדנים, וגם פה התוצאות מראות שאנשים שנחשפים ללחץ כרוני, יש להם רמות נמוכות יותר של נוגדנים בדם אחרי החיסון, החיסון פחות יעיל, שוב פעם, זה מתחבר ישירות למחקר שהתחלנו איתו, ופה בדקו למשל לחץ בלימודים, אחד המחקרים הכי מפורסמים בהקשר הזה זה סטודנטים לרפואה שבתקופת המבחנים נתנו להם חיסון נגד שפעת וראו שהוא מאוד לא יעיל, ועוד גורם שהוא גורם מאוד מאוד ידוע בהקשר של סטרס זה לטפל בבן או בת זוג שחולים במחלה קשה, אז למשל סרטן, או אנשים עם אלצהיימר, אז מסתכלים על בני הזוג, ורואים שבני הזוג שנמצאים בעצם בלחץ כרוני, מגיבים פחות טוב לחיסוני. בסדר? אז, אז זה מחקרים שמעניין לקרוא, וככה לראות את כל הגורמים האלה. שואלים אותי, בהקשר לקורונה, מה השפיע יותר על, על המערכת החיסונית, הלחץ או החיסונים? את שואלת בכללי, או בהקשר למחקר שדיברתי עליו? זה שרון. כן, סליחה, לא יכולה לפתוח שאת אבל כן, כאילו גם היה שם הרבה ממד צלמה אחת בקורונה שהשפיעה על אנשים וגם ניתנו חיסונים, אז אם בדקו את זה ומדינו את זה. אני לא כך מבינה, אבל אני לא כך מבינה את השאלה, זאת אומרת, מה השפיע יותר על מה? על המערכת החיסונית, על העמידות לקורונה. כאילו, ברגע שיש חיסונים לקורונה, שאמורים לעזור למערכת החיסונית, אבל יש הרבה מאוד לחץ באוויר ופחד מהדבקה. אה, זה משהו שמאוד קשה לבדוק. את כאילו שואלת, אה, האם היה פה איזשהו אפקט מבטא, זאת אומרת, מצד אחד החיסונים משפרים, okay. ומצד okay. mm -hmm. שני, לא יודעת, זה דברים שנורא קשה למדוד. אוקיי. Okay. <laughs> <טוב>, בסדר? <laughs> ואתי שואלת, האם יש קשר ללחץ רוני וסוגים שונים של סרטן, אז אני אתייחס לזה קצת בהמשך. <laughs> אוקיי. Okay. אני רוצה עכשיו קצת לסגור את המוקד העניין שלנו, דיברתי קצת על הקשר בין סטרס ומערכת החיסון, בהקשר של מחלות גופניות, ואני רוצה עכשיו קצת להתמקד בנושא של מחלות פסיכיאטריות. ואנחנו מבינים היום, גם דיברתי על זה בסוף ההרצאה הקודמת עם התיאוריה לגבי סטרס ודיכאון, שסטרס הוא איזשהו גורם סיכון לפתח הרבה מאוד מחלות פסיכיאטריות, ונשאלת השאלה האם הגורם המתווך שם יכול להיות כל מיני שיבושים שקשורים לתפקוד של מערכת החיסון ואני אגיד שבגדול אני מראה לכם תמונה עם הרבה חיצים שזה תמיד מפחיד השורה התחתונה היא, אני מקריאה מהשקף שהאינטראקציות הדדיות ומורכבות בין מערכת העצבים, המערכת האנדוקרינית והמערכת החיסון יובילו בסופו של דבר לשינויים מוחיים חיסוניים והורמונליים שיכולים להיות קשורים לסיכון, להתפרצות של שלל מחלות פסיכיאטריות, כולל מה שנקרא שינויים אפיגנטיים. מחר אנחנו הולכים לדבר על אפיגנטיקה ולהבין קצת יותר טוב מה זה הדבר הזה. כרגע אני אסתפק בלהגיד ששינויים אפיגנטיים זה שינויים באופן שבו הגנים שלנו מתפקדים. שינוי אפיגנטי יכול לגרום לגן לעבוד יותר, או פחות, וזה בעצם משפיע על כל מיני חלבונים שנוצרים בתוך המוח שלנו, וזה יכול להשפיע על מבנה המוח, תפקוד המוח וכולי. עכשיו, השקף הזה, הסכמה הזאת, בעצם מראה את כל המסלולים האפשריים שבהם הדיבור הזה בין הורמונים למערכת החיסון לסטרס יכול להשפיע המבנה ותפקוד המוח. אז אני אעבור על זה עכשיו לאט באופן אה, כללי. אנחנו מתחילים פה מלמעלה, בסדר? סטרס. אנחנו נחשפים לסטרס במהלך החיים. הסטרס הזה יכול להיות סטרס בעוברות או בינקות, נדבר על זה מחר. הסטרס הזה יכול להיות סטרס כתוצאה של כל מיני חוויות טראומטיות, והסטרס הזה גם יכול להיות סטרס שקשור לחיים האנושיים אה, באופן כללי. כמובן אני אגיד שבדרך כלל, בשביל להגיע למצב של מחלה פסיכיאטרית שמתפרצת, אנחנו צריכים סטרס כרוני די משמעותי, בסדר? אלא אם כן מראש יש שם איזושהי פגיעות, אנחנו צריכים פה סטרס כרוני אה, די משמעותי. אז המוח שלי בעצם נחשף לסטרס, שוב פעם, בינקות, לאורך החיים, אירועים טראומטיים, מה שזה לא יהיה. והסטרס הזה בעצם גורם לשינויים אפי-גנטיים ברקמת המוח. שוב, נדבר על זה יותר לעומק מחר, אבל בגדול הגנים במוח שלי מתחילים לתפקד בצורה שונה בעקבות ההשפעה של סטרס. ומה שהדבר הזה עושה, זה משפיע בעצם על תפקוד של כל מיני מערכות מוחיות, כמו האמיגדלה, ההיפוקמפוס, הקורטקס הפרפרונטלי, זה המערכות שרשומות פה, כל המערכות האלה הן מערכות חיוניות לנושא של ויסות רגשי וניהול קשב ועוד תכונות מאוד מאוד חשובות. עכשיו התפקוד של המערכות האלה מתחיל להשתנה והמערכות האלה גם שולטות או מווסתות את הפעילות של מערכות הסטרס שדיברנו עליהן קודם, גם מערכת העצבים הסימפתטית וגם ציר ה-HPA, בסדר? דיברנו על האמיגדלה ועל היפוקמפוס וכולי, אז יש לי דיבור הדדי בין אותם אזורים במוח, לבין צירי הסטרס השונים, ועכשיו התגובות הגופניות לסטרס יכולות להתחיל להשתבש. שוב פעם, עלייה ברמות של קורטוזול, קורטיזול, עלייה ברמות של אדרנלין, אלה החיצים שאנחנו רואים פה למטה, והשינויים ההורמונליים האלה יובילו לשינויים בתפקוד של מערכת החיסון, כמו שדיברנו הרגע. והנה אני מקבלת גם מוח. שיש בו פעילות אבנורמלית, קושי בוויסות רגשי, קושי בתפקוד קוגנטיבי, שיכול להסביר התפרצות של מחלות כמו דיכאון, סכזופרניה, חרדה, PTSD, וברמה הגופנית אני מקבלת מערכת חיסון שלא מתפקדת כמו שצריך, בגלל החשיפה הממושכת לקורטיזול ואדרנלין, והנה גם פגיעות גופנית. ומה שמסבך פה את כל התמונה, שכמובן הדברים האלה הם תמיד דו-כיוונים. ברגע שמערכת החיסון שלי יוצאת ממצב מבוסת, אז כל הפקטורים שהיא מפרישה יכולים להיכנס לתוך המוח ולהחמיר את הנזק שנגרם מהסטרס הראשוני, בסדר? יש לנו פה תמיד כדורי שלג שהולכים ומחזקים את עצמם. שימו לב שיש פה גם חלק שצבוע בצבע ירוק, והחלק הזה שצבוע בצבע ירוק הוא בא לעודד אותנו, לא בציניות אלא באמת, ולהגיד לנו שהתערבויות טיפוליות יכולות לנרמל את התהליכים האלה. שוב פעם, בין אם זה התערבויות ברמה הפסיכולוגית, בין אם זה התערבויות ברמה התרופתית או טיפולים רפואיים אחרים, הטיפולים האלה יכולים כמובן לעזור לאנשים לווסת סטרס, ואז רמות הקורטיזול והאדרנלין יורדות, תפקוד מערכת החיסון מתנרמל, השינויים האפי-גנטיים שדיברתי עליהם הם הפיכים, הם יכולים uh, להיעלם, ואז אנחנו יכולים לתמוך ביכולת של אנשים לחזור למצב בריאותי ולבנות חוסן. כמובן שהעולם הוא לא מושלם, לא כל התערבות עובדת, זה גם מאוד מאוד תלוי באיזה שלב אנחנו מתערבים, אבל בגדול זה מראה את החשיבות של לזהות את התהליכים האלה בשלב מוקדם ולהתערב לפני שכבר נהיה אה, מאוחר מדי, בסדר? אני רוצה רגע להתייחס לדברים שכתבו לי בצ'אט. אז נעמי שואלת, מה הכוונה לסטרס די משמעותי? אז שוב פעם, זה קשה לי לשים על זה מספר, כי זה נורא סובייקטיבי. אבל סטרס משמעותי זה שוב פעם, מבחינת החשיפה, עוד פעם, זה צריך להיות משהו כרוני, <קרוני> אני לא מדברת על סטרס של יומיים. זה בדרך כלל אירועים שנמשכים שבועות וחודשים, ואצל אנשים מסוימים אפילו ברמה של שנים, אבל זה יכול להשתנות, כי גם הרגישות שלנו לסטרס היא משתנה מאדם לאדם, וזה צריך להיות סטרס שאני מרגישה שאין לי את הכוחות להתמודד איתו, אוקיי? אני תמיד מחזירה אתכם לנושא הסובייקטיבי. ובגלל זה הדבר הזה הוא מורכב, כי אני לא יכולה לתת פה איזשהו מתכון שאומר, הנה, זה סטרס כרוני. עד פה זה לא מזיק, ומפה זה מזיק, כי זה נורא משתנה, זה נורא משתנה מאדם לאדם. ודרור אומר, החשיפה ללחץ כרוני נשמעת מאוד נסיבתית, איך מוודאים שזה באמת קורה ומה הוודאות שהלחץ הכרוני משפיע? אז שוב פעם, אנחנו היום כבר מעבר למחקרי התנהגות, אנחנו במחקרים פיזיולוגיים, ובשביל לוודא סטרס כרוני הרבה פעמים מודדים... רמות של קורטיזול, רמות של אדרנלין, שינויים אפי-גנטיים במערכת הסטרס. אני אדבר על זה מחר, ונראה שיש הרבה מאוד מדדים פיזיולוגיים שיכולים להגיד לי בצורה יחסית אובייקטיבית שאני כבר ברמות גבוהות של סטרס. זה תמיד כמובן בהשוואה לקבוצת ביקורת. אז זה יהיה המדד להשוואה. והשאלה שוב פעם, האם לחץ רוני הוא תופעה של חודשים רבים? מדבר, כן, בגדול, סטרס רוני, אנחנו מדברים על שבועות וחודשים, אבל שוב פעם, סובייקטיבי. ויש אנשים שגם אחרי שבוע של סטרס, הדברים האלה יכולים uh, לבוא לידי ביטוי. אוקיי, uh, okay, את זה כבר אמרתי. Uh, עכשיו, עוד דבר שדרך אגב נובע מכל הדברים שדיברתי עליהם עד עכשיו בהקשר של מערכת החיסון, וזה כיוון טיפולי שמתחילים לבדוק אותו בשנים האחרונות, אם אנחנו מבינים שהרבה מהשינויים שמתרחשים במחלות פסיכיאטריות הם שינויים שקשורים למערכת החיסון, אז יכול להיות שאנחנו צריכים לטרגט את מערכת החיסון בתור המערכת שאנחנו רוצים לטפל בה, ואם ניתן לאנשים תרופות שמנרמלות את התפקוד של מערכת החיסון, זה ישפיע גם על תהליכים שקורים בתוך המוח. עכשיו, זה עוד לא משהו שקורה ברמה הקלינית, זה לא שבן אדם עם דיכאון יבוא לרופא והרופא ייתן לו איזושהי תרופה שקשורה למערכת החיסון, אבל יש כל מיני מחקרים קליניים בשלבים ראשונים, חלק מהם בכלל מחקרים בבעלי חיים, אבל באמת ניסיון לתקוף את הבעיות, הפסיכ... במרכאות, לתקוף את הבעיות הפסיכיאטריות דרך אה, התערבות חיסונית, ויש שם תופעות מעניינות, אני אומרת שוב פעם, זה מאוד מאוד בחיתולה, אז אני כרגע לא אדבר על זה, אבל זה בהחלט איזשהו כיוון שמסתכלים אה, עליו. אנחנו נשארים בעולם הזה של הפרעות פסיכיאטריות ומערכת החיסון, ואני רוצה להציג לכם תיאוריה שהיא תיאוריה מובילה בשנים האחרונות, שמתייחסת לסכיזופרניה ובמידה מסוימת גם לדיכאון והפרעות פסיכיאטריות אחרות, שממש עושה חיבורים ישירים בין מערכת החיסון לפגיעה מוחית בסכיזופרניה. ומה שאני מראה לכם פה, בראש ובראשונה זה גרף שמראה תופעה מאוד מעניינת שהיא כבר מוכרת הרבה מאוד שנים, וזאת תופעה שנקראת אפקט עונת השנה בסכיזופרניה. אני לא יודעת אם אתם מכירים אותה, אבל מבחינה סטטיסטית, אנשים שנולדים בחודשי החורף, יש להם סיכון גבוה מהממוצע לפתח סכיזופרניה, ואנשים שנולדים בחודשי הקיץ, יש להם סיכון נמוך מהממוצע לפתח סכיזופרניה. והגרף הזה בעצם מראה את הסיכון לפתח סכיזופרניה כתלות בחודש, בשנה שבו נולדת, ואפשר לראות באופן בולט שככה בין נובמבר לאפריל יש עלייה משמעותית במספר אנשים שמאובחנים, זאת אומרת אנשים שנולדו בחודשים האלה בבגרותם מאובחנים בסכיזופרניה וזה יורד משמעותית בחודשי הקיץ, זה בחצי הכדור הצפוני בחצי הכדור הדרומי זה כמובן הפוך כי עונות השנה שם הפוכות. כמו שאמרתי, האפקט הזה הוא לא חדש, האפקט הזה קיים פה הרבה מאוד שנים, ובהתחלה הוא היה מאוד מפתיע. זאת אומרת, לא כל כך הבינו מה הקשר בין העונה שבה, בין החודש שבו נולדת לבין הסיכון שלך לפתח סכיזופרניה, ואז בעצם הבינו שיש פה איזשהו גורם מתווך, והגורם המתווך הזה זה חשיפה שלהם למחלות זיהומיות במהלך ההיריון. בהתחלה הסתכלו על שפעת בגלל שהיו עדויות שלמשל בתקופות שבהן יש מגפות שפעת מאוד מאוד חריפות, כ-20 עד 25 שנים אחרי זה, פתאום רואים קפיצה בכמות ההתפרצויות של סכיזופרניה, סכיזופרניה היא מחלה שמופיעה בבגרות, ואז בעצם הבינו שאפקט עונת השנה הוא בעצם אפקט של חשיפה לזיהומים במהלך ההיריון. כי אם תחשבו על זה, אישה שיולדת בחורף, בשליש השלישי או השני של ההיריון, זה יהיה איפשהו בסתיו, זה בדיוק עונת השפעת. ואז הסיכון של אותה אישה בהיריון להיחשף לח, לשפעת עולה, והחשיפה לנגיף השפעת עושה איזושהי פגיעה במוח העוברי. ומפה התפתחה תיאוריה שלמה, שכמו שאמרתי, היום היא תיאוריה מאוד מובילה בחקר סכידופרניה, וזו תיאוריה שנקראת תיאוריית הציטוקינים, או תיאוריית הפגיעה הכפולה, The double hit hypothesis. ומה התיאוריה הזאת בעצם אומרת? התיאוריה אומרת את הדבר הבא. קודם כל, בראש ובראשונה, סכיזופרניה היא מחלה שיש לה איזשהו בסיס גנטי. בסדר? אנשים שיש להם סכיזופרניה, יש להם כנראה איזושהי פגיעות גנטית, תכף נדבר על זה. זאת אומרת, יש להם גנים מסוימים שעובדים בצורה שהיא שונה מהאוכלוסייה הכללית, וזה מלכתחילה איזשהו גורם סיכון. אבל זה לא מספיק, בסדר? זה לא הכל גנטיקה, יש גם השפעות סביבתיות. אז אם יש לך את הרקע הגנטי המתאים, ובמהלך ההיריון אימא שלך נחשפה לכל מיני זיהומים. עכשיו, היום יודעים שזה לא רק שפעת. זה יכול להיות טפילים שונים, חיידקים שונים, נעשו מחקרים על פוליו, על אדמת, על שפעת וכולי. מה שבעצם קורה זה שמערכת החיסון שלהם מופעלת. זה, זה מה שמערכת החיסון אמורה לעשות כשיש איזשהו פתוגן שחודר לגוף שלנו. וכתוצאה מזה שמערכת החיסון מופעלת, אנחנו נראה עלייה חדה בכמות הציטוקינים שמעוררים תגובות דלקתיות. אני מזכירה, ציטוקינים זה חלבונים של מערכת החיסון, שחלק מהם מעוררים תגובות דלקתיות, אנחנו נראה פה עלייה ברמות של ציטוקינים שמעוררים דלקת. הציטוקינים האלה חודרים דרך השליה, נכנסים למוח העוברי, ויכולים לשבש תהליכים התפתחותיים של המוח, כי הם, הם ממש פיזית... מתחברים לרקמת המוח ועושים שם בלאגנים. ואז בעצם התינוק שנולד, כתוצאה מהרעיון הזה, הוא נולד עם מוח שהוא יותר רגיש, כי זה מוח שכל מיני תהליכים התפתחותיים מאוד מוקדמים שלו לא התרחשו כמו שצריך, ועכשיו יש לי פה איזשהו מוח פגיע, והמוח הזה יהיה רגיש להשפעות סביבתיות. עכשיו, למה זה נקרא ה-double hit? כי התיאוריה אומרת, זה עדיין לא מספיק. זאת אומרת, יש לך רקע גנטי, ונחשפת במהלך ההיריון לרמות גבוהות של ציטוקינים, זה עדיין לא אומר שבהכרח אתה תפתח סכיזופרניה. אבל אם במהלך החיים שלך כאדם בוגר, זאת אומרת אחרי הלידה, אתה ממשיך להיחשף לגורמי סטרס, אז השילוב הזה של סיכון גנטי, בעיה בהתפתחות המוח בעוברות, פלוס חשיפה לסטרס משמעותי בשנות החיים המוקדמות יחסית, השילוב הזה... יכול uh, לפגוע במוח ברמה שהיא מספיק חמורה, שאנחנו נראה הופעה של מחלה פסיכיאטרית. כמו שאמרתי, בהתחלה דיברו על זה בעיקר בהקשר של סכיזופרניה. היום כבר יש עדויות לזה שזה גם נכון לדיכאון, יש עדויות לזה שגם באוטיזם uh, זה כנראה קורה, רק ששם, מסיבות שאנחנו לא יודעים, התהליך מתרחש הרבה יותר מהר, כי אוטיזם זה משהו שבגיל צעיר כבר רואים אותו, סכיזופרניה ודיכאון לוקח קצת יותר שנים עד שזה, עד שזה מתפרץ. אבל בגדול, זאת התיאוריה, ואני רוצה להגיד, אני לא אעבור פה על כל הממצאים, אבל אני אגיד שהתיאוריה הזאת היא נתמכת גם מממצאים, ממחקרים בבעלי חיים. זאת אומרת, לוקחים למשל חולדות בהיריון וחושפים אותם באופן מכוון לכל מיני זיהומים, או מפעילים להם את מערכת החיסון באופן חזק, ורואים שזה פוגע בהתפתחות המוח, והצאצאים שנולדים מפתחים כל מיני התנהגויות אבנורמליות. אז אני לא עוברת את זה, אבל אתם יכולים אחרי זה לקרוא את זה בשקף. וגם בבני אדם יש הרבה מאוד ממצאים כאלה, כמובן זה ממצאים מתאמיים, אף אחד לא ייקח נשים בהיריון ובכוונה יחשוף אותם לשפעת כדי לראות מה זה עושה לעוברים שלהם, אבל יש הרבה מחקרים מתאמיים שבהחלט ככה אה, מחזקים את, את הקשרים האלה. אז אני שנייה עוצרת, זוהר, אני רואה שאת הרמתי יד, את רצית לשאול משהו? או שזה היה בטעות? סתם נפנת לי, נפנת לי לשלום. <laughs> רגע, עכשיו את על מיוט, אז אנחנו לא שומעים אותך, אבל... הכל טוב. Uh, אז, אז רק אם יש למישהו שאלות עד עכשיו. אוקיי. Okay. עכשיו... אני רוצה להגיד לכם שאני לא בן אדם שמאמין בקרמה, אבל לפעמים הקרמה תופסת אותי, וממש באמצע השבוע שעבר התגלגל אל המייל שלי מחקר שכאילו מישהו, האנרגיה הקוסמית ידעה שאני מכינה הרצאה על פסיכונאוריומנולוגיה, וזה מחקר חדש דנדש שיצא ממש לפני כמה חודשים, והמחקר הזה ממש נותן תמיכה גנטית לתיאוריה הזאת של הפגיעה הכפולה. מה עשו במחקר הזה? זה מחקר שהשתמשו בו בפרוצדורה שנקראת GWAS, או genome-wide association study. מה זה אומר genome-wide association study? קודם כל זה מחקר סופר יקר, אין הרבה מחקרים כאלה כי הם מאוד מאוד יקרים לביצוע. וזה מחקר שבו לוקחים קבוצה אדירה של אנשים, ברמה של אלפי ומאות אלפי אנשים, שזה דורש המון כסף, ועושים להם ריצוף גנטי, שזה גם דורש הרבה מאוד כסף. ולא הולכים לחפש איזשהו גן ספציפי שחושבים שהוא קשור לאיזושהי מחלה, אלא אומרים, אנחנו הולכים לרוץ על כל ה-DNA ולהשוות בין ה-DNA של אנשים בריאים ל-DNA של אנשים שיש להם כל מיני מחלות. במקרה הזה הסתכלו על מחלות פסיכיאטריות ואמרו, אנחנו רוצים לראות האם אנחנו מוצאים הבדלים בולטים במקומות שונים על פני ה-DNA שיכולים לכוון אותנו לגורמי סיכון גנטיים. בסדר? אז זאת בעצם הפרוצדורה. אני לא מכוונת לגן מסוים. אני לא אומרת, אני הולכת לבדוק האם הגן XYZ שונה בין אנשים בריאים לחולי סטודופרניה, אלא אני מסתכלת על כל הגנום, ואני עושה קצת פישינג. אני הולכת לדוג את ההבדלים שיעלו שם. אני רק אגיד שכשאני מדברת על גורם סיכון גנטי, זה, זה חשוב להבין. אנחנו מניחים היום ש... כנראה שלכל המחלות הפסיכיאטריות יש איזשהו בסיס גנטי, אבל אין אף, אף מחלה פסיכיאטרית שאפשר להסביר אותה על ידי גן בודד. אלא מדובר כנראה על הרבה מאוד גנים, שאם יש לך איזושהי קומבינציה מסוימת שלהם, אתה תהיה בסיכון לפתח מחלה פסיכיאטרית לעומת אנשים שיש להם איזושהי קומבינציה אחרת, ולכן, דרך אגב, נכון להיום, וכנראה שאף פעם לא נוכל... לאתר מחלות פסיכיאטריות רק על בסיס בדיקה גנטית. כי הבדיקה הגנטית, ‫אפשר להגיד לי על סיכון, היא לא תגיד לי שבוודאות המחלה תתפרץ. אז זה בעצם היה המחקר. יש פה ממצא שהוא מפתיע, אבל הוא לא מפתיע למי שמבין את הפסיכונוירו-אומנולוגיה. ‫מה שהחוקרים גילו ספציפית עבור סכיזופרניה ודיכאון זה שינויים אפי-גנטיים, ‫שוב פעם, שינויים בתפקוד של גנים. בחלקים מה-DNA שהתפקיד שלהם זה לווסת פעילות של תאי T, שהם אחד תאים של מערכת החיסון והם לא קשורים ישירות למוח, כן? אותם תאי T שדיברתי עליהם, שחלק ממערכת החיסון הנרכשת, שבולעים תאים שלמים שהם מזהים אותם כתאים מזהמים. והם בעצם מדברים על זה שהשינויים האפיגנטיים האלה יכולים להוביל לפעילות יתר של תאי T, זאת אומרת פעילות מוגזמת של מערכת החיסון. וליצירה של תגובות דלקתיות כרוניות ברקמת המוח, והדבר הזה יכול לבוא גם במסלול התפתחותי וגם כתוצאה מחשיפה לסטרס או מחלות זיהומיות לאורך החיים. ואני אסביר, זה, זה בעצם מה שרואים פה באיור מתוך המחקר. אופס, סליחה. הם אומרים, שוב פעם, יש פה את הפגיעה הכפולה. הם אומרים ככה, באוברות זה הריבוע הירוק. יש לך איזשהו גורם סיכון גנטי שגורם לזה שתאי T אצלך עובדים יותר מדי, ויש לנו תאים כאלה בתוך המוח, ואותם תאי T שעובדים יותר מדי, במהלך העוברות או הילדות המאוד מוקדמת, בעצם פוגעים לרעה בנוירונים הצעירים שהם מתפתחים במוח. אז הנה כבר יש לי איזושהי פגיעה התפתחותית בגיל צעיר, אוקיי? וכבר המוח שלי הוא מוח יותר רגיש. ועכשיו, יחד עם זה, לאורך החיים, אני נחשפת לכל מיני גורמי סטרס, או אני נחשפת לכל מיני מחלות זיהומיות שבפני עצמן זה סוג של סטרס לגוף, ועכשיו, אותם תאי T שלי, שהם גם ככה מגיבים יותר מדי, הם עוד יותר עולים בפעילות שלהם, והנה יש לי מוח פגיע שמקבל עוד מכה, שוב פעם, מכיוון של סטרס או מכיוון של מחלה זיהומית, והנה יש לי איזשהו טריגר שמעבר אליו המחלה עשויה להתפרץ, בסדר? עכשיו שוב פעם, הדבר הזה מראה לנו את המורכבות והוא יכול מצד אחד לייאש אותנו כי אנחנו מבינים שלא יהיו פה פתרונות קסם. זאת אומרת, יכול להיות שאני איזה נביאת זעם, אבל אני לא רואה עתיד שבו יהיו לנו טיפולים קלים למחלות פסיכיאטריות. המקום פה הוא המקום המניעתי, אם אתם שואלים אותי, עדיף לעצור את כל הדברים האלה לפני שהם מתחילים, אולי נדבר על זה טיפה מחר. מצד שני, יש פה גם משהו אופטימי, כי זה אומר שיש לנו המון המון ערוצים שדרכם אנחנו יכולים להתערב, וככל שאנחנו מבינים יותר את האינטראקציות ההדדיות, ככה אנחנו מבינים מהם מה הצמתים שבהם אנחנו יכולים להשפיע. והדבר הזה בעצם ממחיש איזשהו עיקרון מאוד מרכזי במוח, וזה עיקרון או האפקט שנקרא אפקט הפרפר. מה זה אומר אפקט הפרפר? אפקט, אפקט הפרפר זה אפקט שמאפיין מערכות מורכבות, שיש בהן המון חלקים שמדברים אחד עם השני, ובמערכות מורכבות שינויים קטנים יכולים לגרום להשפעות נרחבות שאנחנו לא תמיד יכולים לצפות אותן. עכשיו, למשל הקורונה, זה דוגמה מצוינת לאפקט הפרפר. היה מישהו בסין שחלה בקורונה, וכמה חודשים אחרי זה כולנו ישבנו בבית בסגר עם... מסכות על הפרצוף, אף אחד לא יכול, לא, זה לא אף אחד, היו אנשים שניבאו שזה יקרה, אבל הקצב שבו הדבר הזה קרה היה מדהים, ואנחנו גם עד היום לא יודעים מה בדיוק יהיו ההשפעות של זה לטווח רחוק מבחינה חברתית, כלכלית וכולי. אז אותו דבר בתוך המוח, בגלל שהמוח הוא מערכת מאוד מאוד מורכבת. והוא גם מדבר עם הגוף, שגם הגוף הוא מערכת מאוד מאוד מורכבת, יש לנו פה מערכת עם הרבה חלקים זזים, וכל... כל סיבוב קטן של איזה כפתור יכול לעשות אה, השפעות מאוד נרחבות שאי אפשר תמיד לצפות אותן, אז תחשבו, תחשבו על זה, אישה נמצאת בהיריון, בשליש השני נדבקת בשפעת, 25 שנים אחרי זה הבן שלה פתאום אה, מפתח סכיזופרניה, בסדר? אה, אז זה הערכה למורכבות. אוקיי. אני רק מסתכלת מה עוד נשאר לי כדי לדעת כמה מהר אני צריכה להמשיך לדבר, אני חושבת שאנחנו בסך הכל בסדר. אה, אוקיי. עוד שני נושאים שאני לא הולכת לדבר עליהם כי אני פשוט ידעתי שלא יהיה לי זמן, ואני העדפתי להתקדם טיפה יותר לאט מאשר לרוץ מהר וגם להציף אתכם, זה הנושא של מערכת החיסון במחלות נוירולוגיות ומערכת החיסון וסטרס בהתמודדות עם סרטן. אני כן אגיד על זה כמה מילים. קודם כל, מבחינת מחלות נוירולוגיות, אני רגע אעשה את ההבחנה בין מחלה פסיכיאטרית למחלה נוירולוגית. מחלה נוירולוגית היא מחלה של המוח, שאנחנו יודעים בצורה מאוד מאוד טובה מה המקור הפיזיולוגי שלה. אז למשל, פרקינסון, שהיא מחלה נוירולוגית, היא מחלה שנובעת מהתנוונות של אזור ספציפי במוח שנקרא סובסנציה ניגרה, שמפריש דופמין. אז אם למישהו יש פרקינסון, אני יודעת בוודאות שזה מה שקורה לו במוח. טרשת נפוצה, גם כן מחלה נוירולוגית, מה קורה בטרשת נפוצה? זו מחלה אוטואימונית שבה תאי מערכת החיסון, תוקפים את הנוירונים ומפרקים את המיילין. בסדר? אז כל מי שיש לו טרשת נפוצה, אני יודעת שזה התהליך שקורה לו במוח. מחלות פסיכיאטריות הן מחלות שאנחנו יודעים שהן מחלות אורגניות של המוח, כלומר יש איזושהי פגיעה ברקמת המוח, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הפגיעה. אנחנו יכולים לזהות כל מיני תהליכי מחלה, אבל אין לנו איזשהו גורם אחד נורא ספציפי שאנחנו אומרים, הנה, זה, זה השורש של העניין, בסדר? אז זה רק שתדעו באופן כללי, ההבחנה בין מחלות נוירולוגיות למחלות פסיכיאטריות. מחלות נוירולוגיות מטופלות על ידי נוירולוג, מחלות פסיכיאטריות מטופלות על ידי פסיכיאטר. אז כשאנחנו מדברים על מחלות נוירולוגיות, אני מדברת, כמו שאמרתי, פרקינסון, אלצהיימר, טרשת נפוצה, כל מיני מחלות כאלה. גם שם יש לנו הרבה מאוד עדויות למעורבות של מערכת החיסון, בדגש על תהליכים דלקתיים. אנשים עם מחלות נוירולוגיות, אחרי שהם מתים, בהנחה שהם הסכימו ותרמו את מוחם למדע, מוציאים את המוח, פורסים אותו, עושים... כשמסתכלים על רקמת המוח בצורה מדוקדקת מתחת למיקרוסקופ, אפשר לראות שם הרבה מאוד עדויות לתהליכים של דלקת בתוך המוח. למשל, התאי מיקרוגליה שהזכרתי בתחילת ההרצאה, שאמרתי לכם שזה תאי מערכת החיסון במוח, הרבה פעמים, למשל, אנשים עם פרקינסון ואלצהיימר, המיקרוגליה שלהם, הם עובדים יותר מדי, מסיבות לא ברורות, דרך אגב, ויש איזושהי הנחה שהפגיעה המוחית נובעת מזה שאותם תאי מיקרוגליה פשוט מתחילים לפרק נוירונים בריאים. ופוגעים ברקמת המוח, תזכרו מה אמרתי, מערכת הכיסון זה בריון, וכשהבריון לא מבוססת, אז כולם סובלים מסביבו, בסדר? אז, אז זה עדויות לתהליכי דלקת במחלות נוירולוגיות. מה לגבי סרטן? אז, אז סרטן זה עולם שלם של מחקר. אני לא יכולה לדבר על זה לאורך, כאילו לעומק, כי פשוט אין לי הרבה זמן. אני כן אגיד... שבניגוד למה שהיה נהוג פעם לחשוב, מערכת החיסון יש לה תפקיד בהתמודדות עם תאים סרטניים, וחלק מהתפקיד של מערכת החיסון זה לזהות תאים בגוף שנכנסים לתהליך סרטני ולחסל אותם לפני שהם הופכים להיות בעייתיים ונוצרות גרורות וכל התהליך הסרטני. ומאחר שסטרס פוגע בתפקוד של מערכת החיסון, הסטרס בהחלט יכול לפגוע ביכולת של הגוף להתמודד עם סרטן. עכשיו אני אגיד שרוב המחקרים מראים שסטרס לא גורם לסרטן, בסדר? זה לא שאם יש לך סטרס, זה יגרום לגוף שלך להתחיל להיכנס לתהליכים סרטניים, כי סרטן יושב הרבה מאוד על עניינים גנטיים, אבל אם יש לך סרטן או אם הגוף שלך יש לו איזושהי פגיעות לסרטן, אז הסטרס יעלה את הסיכון שהמחלה באמת תתפרץ, ואם המחלה כבר התפרצה, אז הסטרס יכול לפגוע ביכולת בעצם להחלים. אז אני שמתי לכם פה שתי סקירות. בצד ימין, המאמר הזה של גילהוס ודוישל, אני לא יודעת אפילו איך אומרים את השמות שלהם, כי זה משהו בגרמנית לדעתי, זה ממש סקירה של מערכת החיסון במחלות נוירולוגיות, ובצד שמאל, המאמר של אנטוני ודבנר, זה מאמר סקירה על הקשרים האלה בין סטרס והתמודדות עם סרטן. ואני אגיד שמי שרוצה להעמיק בתחום הזה של סרטן, יש פה בארץ חוקר מאוניברסיטת תל אביב שנקרא פרופסור שמגר בן אליהו. פרופסור שמגר בן אליהו. הוא כבר המון המון שנים חוקר את העולם הזה של הקשר בין סטרס לסרטן, והוא עושה את זה גם בבעלי חיים וגם בבני אדם, והוא ממש מראה איך טיפולים שמפחיתים סטרס עוזרים להפחית את הסיכון של מוות מסרטן, עוזרים להפחית את הסיכון שהתפתחו גרורות סרטניות, וכולי, מחקרים מאוד מאוד מעניינים, אז שווה לכם פשוט uh, להיכנס לאתר של המעבדה שלו uh, ולראות את העבודה שהם עושים. בסדר, אני אגיד שוב, שמגר, פרופסור שמגר בן אליהו, זה השם שלו, מי שרוצה להעמיק. אוקיי, okay. החלק האחרון של ההרצאה הוא החלק ששואל באופן הגיוני, האם כאשר אנחנו נותנים לאנשים התערבויות להפחתת לחץ, אנחנו יכולים להשפיע על תפקוד מערכת החיסון ובכך בעצם לשפר את הבריאות שלהם. ופה נכנס המונח פלסטיות חיסונית. אנחנו מכירים את המונח פלסטיות בעיקר בהקשר של המוח, וכשאנחנו מדברים על פלסטיות מוחית, אנחנו מדברים על היכולת של המוח להשתנות בתגובה לחוויות, התנסויות, תהליכי למידה. אנחנו אומרים, זה תהליך אדפטיבי, זה תהליך שמאפשר למוח שלנו להתאים את עצמו לעולם, זה תהליך שמאפשר לנו להיות יצורים שכל הזמן מתפתחים ומשתנים, ובשנים האחרונות התחילו לדבר על התופעה הזאת של פלסטיות גם במערכת החיסון, ולהגיד שכמו שהמוח יכול לשנות את הפעילות שלו לנוכח כל מיני גורמי סביבה, גם מערכת החיסון יכולה לעשות את זה, הנה עובדה, סטרס משפיע על מערכת החיסון ומוציא אותה מביסות. זה תהליך של פלסטיות, זה אומנם לא פלסטיות טובה, זה פלסטיות שפוגעת בנו, אבל זה לגמרי פלסטיות, והפלסטיות הזאת יכולה לעבוד לשני הכיוונים, אפשר לקחת את זה גם בחזרה למקום יותר מבוסת. אז אני אראה לכם קודם מחקר שנעשה בחולדות, פה בארץ, באוניברסיטת חיפה, אצל חוקר שנקרא פרופסור גל ריכטר לוין. מי שעשתה את המחקר הזה זה דוקטור לימור שטוץ, שהיא גם חברה מאוד טובה שלי. ובמקרה היא עשתה את המחקר הזה בדוקטורט, אז אני גם מציגה אותו כי הוא מחקר מעניין. ואחרי זה אני אדבר קצת על מחקרים בבני אדם בהקשר הזה. אז מה שהמחקר הזה רצה לבדוק, זה את ההשפעה של הסביבה החושית והחברתית של חולדות על התפתחות המוח, והאם... השאלה האם אתה גדל בסביבה מואשרת או בסביבה שהיא דלה בגירויים, זה משהו שיכול להשפיע על איך שמתפקדת מערכת החיסון שלך. עכשיו, אני קודם כל אסביר, אני אגיד משהו לגבי חולדות. חולדות הן חיות מאוד חכמות והן חיות מאוד מאוד חברתיות, ועבור חולדה לחיות לבד או לחיות בקבוצה חברתית קטנה זה מצב של סטרס. זה כמו בני אדם, כן? אם אין לנו חברים וכולי אנחנו בסטרס. וחולדה גם צריכה סביבה עם המון המון גירויים חושיים, כדי שיהיו לה חיים מעניינים, כי חולדות מאוד מאוד אוהבות לחקור. וברגע שהן בסביבה שהיא דלה בגירויים, אז הן משתעממות, ושוב פעם, זה מכניס אותן לסטרס. אז מה שבעצם עשו במחקר הזה, זה לקחת חולדות ומגיל צעיר לגדל אותן בשתי סביבות שונות. סביבה אחת זה מה שנקרא סביבה דלה, זה מה שרואים פה בצד שמאל. כשאתה לוקח את החולדה, אתה שם אותה בכלוב עם עוד אולי חולדה אחת או שתיים, שזו קבוצה חברתית קטנה מדי בשביל מה שחולדות צריכות. ולא נותנים להם שם שום גירויים. זאת אומרת, יש להם אוכל ומים ונסורת, וזהו. הסביבה השנייה היא סביבה מואשרת. הסביבה הזאת היא מואשרת גם חברתית. אתה, אתה לוקח את החולדות ואתה מגדל אותן בכלוב יותר גדול, ואתה מגדל אותן בקבוצה יותר גדולה, עם עוד איזה חמש או שש חולדות, והיא גם מואשרת מבחינת גירויים, יש שם כל מיני... קופסאות וגלגלי ריצה ודברים שאפשר לטפס עליהם ודברים שאפשר להתחבא בהם כמו שחולדות בעצם אוהבות. Okay? אז זה ההבחנה בין שתי סיבות הגידול ומה שהם עשו זה את הדבר הבא, הם בעצם לקחו את החולדות האלה, חילקו אותם לארבע קבוצות, אני אעבור על כל אחת מהקבוצות כדי שנבין איזה פרוצדורה החולדות האלה עברו. אז קבוצה אחת בילדות שאצל חולדות ילדות זה הגיל הזה של, שהן בערך בנות 30 יום, זאת אומרת חולדות בנות חודש נחשבות לילדות, חשפו אותן ללחץ. איך עושים לחולדות לחץ? למשל אפשר לשים אותן בצנצנת, במין בריכה מלאה במים. חולדות יודעות לשחות אבל הן לא אוהבות להיות בתוך מים, בשבילם זו פרוצדורה של לחץ. אז יש כל מיני דרכים להכניס חולדות ללחץ, אז לקחו את אותן חולדות, חשפו אותן ללחץ, גידלו אותן בסביבה רגילה. שזה בעצם סביבה דלה, ואז שהחולדות האלה הגיעו לבגרות, בדקו את ההתנהגות שלהם והסתכלו על מדדים של מערכת החיסון. הקבוצה השנייה עברה בדיוק אותה פרוצדורה, רק שהם גדלו בסביבה מעשירה, זאת אומרת חשפו אותם ללחץ, ואז נתנו להם לגדול בסביבה מעשירה, ושוב פעם בדקו התנהגות ומערכת החיסון. הקבוצה השלישית לא נחשפה ללחץ, גדלה בסביבה דלה ובדקו בבגרות התנהגות ומערכת החיסון, והסביבה האחרונה, בקבוצה האחרונה בלי לחץ, בסביבה מעשירה ובדקו התנהגות ומערכת החיסון. בסדר? אז אני בעצם בודקת פה את השילוב בין הסביבה שבה גדלתי לבין האם כן נחשפתי או לא נחשפתי לסטרס. וזה יתחבר לנו לדברים שנדבר עליהם מחר, כשנדבר על ההשפעה של סטרס על התפתחות המוח. עכשיו, אני לא אראה לכם את כל התוצאות, כי זה היה מחקר דוקטורנט ויש פה מיליון תוצאות, אני מראה לכם שתי תוצאות שככה ממחישות את הקונספט הזה של פלסטיות חיסונית. קודם כל, מבחינה התנהגותית בבגרות, עשו לחולדות האלה מבחן של התנהגות חרדתית, זה מבחן שנקרא Elevated Plas Elevated Plas רואים את זה פה בתמונה. זה בעצם מבוך שיש לו צורה של פלוס ויש לו זרוע אחת שהיא פתוחה וזרוע שנייה שהיא סגורה. עכשיו אם אני לוקחת חולדה ואני שמה אותה באמצע של המבוך הזה, אם החולדה היא בחרדה, היא תישאר בעיקר בזרוע הסגורה כי שם היא מרגישה יותר מוגנת. אם החולדה שלי פחות בחרדה, היא תטייל בזרוע הפתוחה שמאפשרת לה... לחקור את העולם, בגלל שהיא מרגישה יותר בטוחה. אוקיי? אז זה בעצם מדד של התנהגות חרדתית. יש לנו פה את ארבעת הקבוצות, קבוצת ביקורת שזה בלי סטרס ובסביבה דלה, JVS זה עם סטרס בסביבה דלה, EE זה בלי סטרס עם סביבה מעשירה, ‫ו-JVS פלוס EE זה סטרס עם סביבה מעשירה. בסדר? זה גם כתוב לכם פה במפתח. וההתנהגות פה זה כמה זמן הם בילו בזרוע הפתוחה. זאת אומרת, ככל שהבר הוא יותר גבוה, ככה החולדה היא פחות חרדתית. אז בר יותר גבוה זה התנהגות יותר תקינה. ואפשר לראות שהחולדות שנחשפו ללחץ וגדלו בסביבה דלה, הן היו הכי חרדתיות, כי הן הכי פחות חקרו את העולם. אלה שגדלו בסביבה... מעשירה היו כמו חולדות הביקורת, זאת אומרת, ברגע שאתה לא נחשף לסטרס, זה לא משנה באיזה סביבה גדלת, ואלה שנחשפו לסטרס יחד עם סביבה מעשירה, הם היו כמו חולדות הביקורת, או כמו אלה שגדלו בסביבה מעשירה בלי סטרס. זאת אומרת, הסביבה המעשירה נרמלה או נגדה את האפקטים המזיקים של סטרס. אז למרות שהחולדות האלה נחשפו לסטרס בילדות, בגלל שהם קיבלו אחרי זה סביבת התפתחות אופטימלית, זה נטרל את ההשפעות של סטרס והן לא היו חרדתיות. לעומת אלה שנחשפו לסטרס והיו בסביבה התפתחותית דלה ולא טובה, ואז הסטרס בעצם בא לידי ביטוי. ופה יש עיקרון מאוד חשוב, שאנחנו גם נראה אותו מחר בצורה מאוד מהותית. השאלה האם נחשפתי או לא נחשפתי לסטרס בפני עצמה היא לא מספיקה בשביל לנבא גורמי סיכון. סטרס עובד הרבה פעמים באינטראקציה עם דברים אחרים. ובשביל לדעת באמת האם בן אדם הוא בקבוצת סיכון לפתח כל מיני בעיות, זה לא מספיק לדעת האם כן היה סטרס או לא היה סטרס, צריך גם לדעת מה היו הגורמים הסביבתיים שבאו אחרי זה. האם הוא גדל בסביבה תומכת, האם הייתה לו תמיכה חברתית, האם הוא נחשף למספיק גירוי מעשירים וכולי וכולי וכולי. בסדר? המציאות היא לא פשוטה. הלוואי שזה היה רק כן סטרס או לא סטרס, אבל זה לא. <אח> מבחינה חיסונית, אני לא אעבור פה שוב על המדד הספציפי, הם בדקו פה איזשהו סוג של ציטוקין, והייתה פה איזושהי אינטראקציה מאוד מורכבת בין הקבוצות, אבל בגדול אפשר לראות שהחולדות שנחשפו לסטרס וגדלו בסביבה מעשירה, הן בעצם שונות מהקבוצות האחרות. משהו במערכת החיסון שלהן עבד בצורה שונה, גם מקבוצות הביקורת וגם מאלה שרק נחשפו לסטרס בלי הסביבה המעשירה. אני לא אכנס פה לפרשנות המאוד מפולפלת של מה המשמעות של זה, אבל אנחנו כן רואים פה בהחלט את התופעה של פלסטיות של מערכת החיסון, בסדר? יש פה איזושהי מערכת חיסון שעובדת בצורה ייחודית, היא לא דומה לקבוצות הביקורת, היא לא דומה לחולדות שעברו רק סטרס, סוג של טראומה, אלא יש פה איזשהו דפוס פעילות ייחודי שהוא כנראה אדפטיבי במובן שהוא תומך בהתנהגות בבגרות שהיא התנהגות אה, לא חרדתית. יש לכם את המאמר המלא? ומי שרוצה להתעמק בתוצאות, אתם כמובן מוזמנים לקרוא אותו. יש שם הרבה תוצאות, אני בחרתי רק להראות חלק מזה. אני עוצר דקה לראות אם יש שאלות. אוקיי. אז הדבר האחרון שאני אראה לכם זה דברים דומים שנעשו בבני אדם, כי בכל זאת חולדות זה מעניין, אבל אנחנו לא חולדות, והיינו רוצים לראות האם אנחנו רואים את האפקטים של הפחתת סטרס ושיפור בתפקוד מערכת החיסון גם בבני אדם בהתערבויות. אני מראה לכם פה מחקר שהוא לא מחקר חדש, זה מחקר מ-2003, אבל הוא מחקר מאוד מפורסם. שוב, יש לכם את הטקסט המלא בתיקייה שפתחתי. וזה מחקר שבעצם הראה שכשאנשים מתחילים לתרגל מיינדפולנס בשביל הפחתת סטרס, זה מעלה יעילות של חיסון שפעת, גם אם הם מתרגלים מתחילים. ומה שבעצם עשו במחקר הזה, זה לקחת אנשים, לחלק אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת עשתה קורס מיינדפולנס בסיסי של שמונה שבועות. זה אנשים שלא היה להם ניסיון קודם בתרגון. והקבוצה השנייה הייתה במה שנקרא waitlist, זאת אומרת, הם רצו גם לעשות את הקורס, אמרו להם, הקורס כרגע מלא, אז אתם תחכו ובעוד חודשיים נפתח לכם קורס משלכם. בסיום הקורס נתנו לכולם חיסון שפעת ובדקו כמה מהר עולים הנוגדנים בדם נגד שפעת, ומה שרואים בגרף הימני זה שקבוצת המדיטציה, שהיא הפס המפוספס, קצב גידול הנוגדני, הנוגדנים שלהם היה הרבה יותר מהיר ביחס לקבוצת הביקורת. אז מקבל פה איזשהו אפקט של יעילות של מערכת החיסון לאחר, לאחר חיסון. והגרף השני זה גרף שמשקף איזושהי פעילות מוחית, ומה שהחוקרים פה הראו זה שככל שהתגובה לחיסון הייתה יותר יעילה, גם במוח ראו איזשהו דפוס של פעילות מוחית שקשור לרווחה נפשית. אני לא אכנס בדיוק למה הדפוס הזה, זה בעצם פעילות חשמלית של שתי מספרות, אחת ביחס לשנייה. אבל הם הראו פה בעצם קשר בין המדדים החיסוניים לבין המדדים המוחיים שמשקפים uh, uh, well-being. עכשיו המחקר הזה הוא מפורסם אבל הוא בסופו של דבר היה מחקר קטן ועל מחקר אחד אנחנו לא בונים תיאוריות uh, אבל אני uh, שמתי לכם uh, שתי מטה אנליזות עדכניות מ-2019 שבדקו את הנושאים האלה בצורה יותר מתודית, והמטה אנליזה הראשונה בדקה האם התערבויות שונות להפחתת לחץ יובילו לתגובה משופרת לחיסונים. יש לכם פה פרטים על המחקר, אני אתן לכם אחרי זה לקרוא את זה, אבל בגדול נמצאה יעילות. אני חייבת להגיד לכם תוצאות לא מדהימות, כאילו אני קראתי את זה, לא נפלתי מהכיסא בהתלהבות, אבל כמו שהחוקרים אומרים, <עוד> <עוד> התחום הזה הוא עדיין ראשוני, בסדר? כל התחום הזה של פסיכונוירו-אומנולוגיה זה תחום שהוא יחסית, כאילו, הוא יחסית חדש במובן שרק בשנים האחרונות התחילו להתעמק יותר במנגנונים, והמחקרים האלה, יש בהם כיוונים מבטיחים. יש גם הרבה בעיות מתודולוגיות, אבל יש גם הרבה מאוד כיוונים מבטיחים שבסך הכל אומרים שזה כן משהו ששווה להשקיע בו, להשקיע בו גם מבחינת לפתח כאלה התערבויות וגם מבחינת המחקר. ושוב פעם, זה החיבורים החשובים האלה בין הגוף לנפש. והמטה-אנליזה השנייה היא מטה-אנליזה שלא לא בדקה תגובה לחיסונים, אלא באופן כללי תגובתיות של מערכת החיסון אחרי התערבויות להפחתת לחץ, זה מ-2020, וגם פה יש לכם את הפרטים, וכאן הם בהחלט מצאו שיפור של עד 15% בתפקוד של מערכת החיסון אחרי התערבויות האלה, ביחס לקבוצת ביקורת. תמיד כשאתם מסתכלים על מחקרים, אם אתם רוצים מחקר איכותי, תמיד תוודאו שיש שם קבוצת ביקורת, כי אם אין קבוצת ביקורת זה לא שווה הרבה. אז אני בחרתי מחקרים כמובן מבוקרים היטב, ותשימו לב שהם הראו שהשיפור הזה הוא מקביל לשיפור שאפשר לקבל ברמה התרופתית. יש שם כל מיני תרופות שאפשר לתת בשביל להשפיע על מערכת החיסון, והטיפול הפסיכולוגי נמצא יעיל באותה מידה כמו התרופות. ספציפית, הטיפול שנמצא פה הכי יעיל זה CBT, זה טיפול קוגנטיבי התנהגותי. או שילוב של כל מיני סוגים של, של טיפולים. אז, אז תיכנסו, תקראו את המחקרים האלה, הם מחקרים מאוד ידידותיים למשתמש, ושווה ככה לעבור עליהם ולראות, ולראות מה הם גילו שם. וזהו, אנחנו הגענו רגע לסוף, יש פה עוד שאלה, אני תכף אתייחס אליה. אני רק רוצה לסיים עם ציטוט מה... ציטוט מהמקורות, אני לא בן אדם דתי, אבל אני מאוד אוהבת את הפסוק הזה. זה פסוק מתוך ספר משלי, פרק י"ז, פסוק כ"ב, שאומר, לב שמח ייטיב גאה, ורוח נכאה תיבש גרם. גרם זה עצם, וגאה זה כמובן הבריאות הנפשית שלנו, ומה שהפסוק הזה זה בעצם אומר, שככל שאנחנו במצב רוח יותר טוב ויותר מבוססים רגשית, אז... מן הסתם המצב הבריאותי שלנו הוא יותר טוב, ואם אנחנו בבאסה ולא מבוססים רגשית, ואנחנו בדיכאון ובלחץ וכולי, העצמות שלנו מתייבשות. ולמה אני מביאה את זה פה? כי אני מזכירה לכם שתאי B שלנו, שאחראים לייצר נוגדנים, נוצרים במח העצם. ואם העצם מתייבשת, אז זה פוגע. בסדר? אז אני לא יודעת אם החכמים מהתנ״ך ידעו את זה ברמה המדעית, אבל הם כלאו בול. אז אני יוצאת רגע מהשיתוף, כדי שאני אוכל לראות אתכם יותר טוב. ואני רק אתייחס לשאלות האחרונות שהעלו. אז שואלים אותי לגבי תיאוריות, אפקט עונת השנה, השנה של סכידופרניה, שואלים אותי אם זה נבדק גם במדינות בלי הרבה אור בחורף, לעומת קל שיש בהם הרבה אור. כן, אני אומרת, זה אפקט שרואים אותו בכללי. בחצי הכדור הצפוני בעונה של החורף, שאצלנו חורף, בחצי הכדור הדרומי בתקופה בשנה שאצלם חורף. יש תיאוריות אחרות שקשורות לחשיפה לאור, דיכאון עונתי וכולי. פה ספציפית אנחנו מסתכלים על אפקטים של, של מערכת החיסון. זה כנראה לא משהו שקשור לחשיפה לרמות אור. ושאלה לגבי המחקר עם החיסון, מה שהראיתי לגבי מדיטציית מיינדפולנס, האם ייתכן שההתמודדות של מערכת החיסון צרכה חלק ממערכת החיסון וכך זה בא על חשבון התוצאה החיובית של המיינפולנס? אז אני מקווה שאני מבינה את השאלה, זאת אומרת, השאלה היא האם... לא הבנתי את זה טוב, אני עכשיו רואה. אוקיי. תנו להם חיסון. אז בעצם החתירו להם משהו וזה דרש איזשהו capacity. כאילו הם שיפרו, הם הגדילו את המערכת, שיפרו את מערכת החיסון שלהם עם המיינפולנס ואז... ‫החדירו להם חיסון, וזה צריך מהם איזושהי התמודדות. האם יכול להיות שבעצם... ה... כי המחקר בלי החיסון מראה שיפור מאוד מאוד משמעותי, אז האם יכול להיות שבעצם המחקר עם החיסון הוא לא כל כך מובהק בגלל שהחיסון עצמו כביכול ‫השתמש בחלק מהרזרבה הזאת של המערכת החיסונים? לא, אז אני אגיד, ‫המערכת החיסון שלנו היא מערכת מאוד יעילה, והיא על בסיס קבוע, ברגעים אלו ממש אצל כולנו, מערכת החיסון מתמודדת בהצלחה עם המון המון דברים רעים שמנסים לפלוש לגוף ואין לה איזשהו capacity שאם אנחנו עוברים אותו פתאום זה עושה אפקטים, זה לא, זה לא עובד ככה. בסדר? זה בהנחה שהבנתי מה שאת שואלת. הבנת, אבל, אבל זה כאילו לא הגיוני לי כי, כי בן אדם שהוא רק מתושב ממחלה ומערכת החיסון שלו עדיין חלשה הוא הרבה יותר... אה, אה, לייקלי, לחטוף וירוס אחר, לעומת מישהו שהוא כמו לא, עצמו אחרי... שהוא לא יוצא ממחלה. כאילו, חלק מחלה... יש להם מסזיתות וכולי. אחרי... אחרי מחלה הגוף נמצא בסוג של משבר, אבל המחקר הזה הוא מחקר על אנשים שהיו בריאים. כל מה שעשו זה... כן, אבל הזריקו להם חיסון. אבל חיסון, אבל שפע... כולה עם חיסון. <laughs> כאילו, זה כמו חשיפה למחלה. לא, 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 זה לא כמו חשיפה למחלה, זה מעורר תגובה שהיא הרבה יותר מתונה ומבוססת. חיסון שפעת זה חיסון מומת, בסדר? אז נותנים לך... זה <Roth> אפילו לא הווירוס השלם, זה לוקחים את הווירוס, טוחנים אותו, עושים ממנו מרק, וחלקים מהמרק הזה מוזרקים לגוף כדי שרק יוכלו לייצר נוגדנים. זה יכול לעשות כל מיני תופעות לוואי שקשורות לא לווירוס, זה קשור לזה שמערכת החיסון עובדת, אבל זה לא מחליש ברמה כזאת... בסדר? אין מה לפחד מחיסונים, זה אחד הטיפולים המוניים הכי בטוחים שקיימים. בדרך אגב, על רקע התיאוריות הציטוקינים הזאת שאמרתי לכם, אני אומרת לנשים בהיריון שחשוב להתחסן, כי להיות עם חיסון זה להיות מוגן ולהיות בלי חיסון ולהתמודד עם הווירוסים האלה, זה יכול לעשות נזקים עצומים. אז אני לא רופאה, אבל הקונצנזוס המדעי היום אומר כן להתחסן. אפשר לשאול רק שאלה לגבי הניסוי של החולדות? כן, כן, ודאי. איזה מהם כן. רואים? זה, זה עם הסביבה המאשרת? אה, או... כן, כן. כן, כן. כאילו, למה המסקנות של המחקר, הן נוגעות למערכת החיסונית, ולא לחוסן נפשי או רזיליאנס או משהו כזה? כאילו, לא, למה קשור את זה שהן נוגעות למערכת החיסונית? מדברים גם על רזיליאנס, אבל הם גם הם ממש מדדו תפקוד של מערכת החיסון, הם לקחו בדיקות דם מהחולדות האלה, ועשו להם אה, ספירת תאים. אוקיי. הגרף השני, אני עברתי עליו די מהר, אבל אה, היה שם כשהוא גרף כשהוא. אחד של התנהגות. וגרף שני, ממש אנליזה שלמה של כל התפקוד של מערכת החיסון שלהם כדי להראות את הקשרים. ואני יכולה להגיד בהקשר של חוסן, שמכל מה שדיברתי עליו, אז זה צריך להיות ברור שבאמת מערכת חיסון שעובדת כמו שצריך, הולכת יד ביד, הרבה פעמים עם חוסן נפשי יותר גבוה, בסדר? גוף נפש, זה אי אפשר להפריד בין שני הדברים האלה. אוקיי, mm תודה. -hmm. Okay, okay. okay. שאלה טכנית, אז מחר את שולחת, אני נכנסתי באיחור, מחר את שולחת לינק חדש? אני הערב, ברגע שאנחנו נסיים את המפגש, אז הזום לוקח לו איזה עשר דקות, ואז הוא שולח לי קישור להקלטה. אז אני הערב, קצת יותר מאוחר, יוציא לכם מייל, ושם יהיה קישור להקלטה. קישור למחר עם סיסמה, ואני אומרת שוב פעם, זה קישור חדש וסיסמה חדשה. אז אל תנסו אוקיי. להיכנס לפי אותה, אותם פרטים של היום, בסדר? תודה. אוקיי, okay, אז יש לנו עוד משהו כמו עשר דקות. אז אני הבטחתי לכם תרגיל, ואנחנו נעשה את התרגיל הזה כדי לסיים ככה ברוגע. אבל לפני זה אני רוצה לדעת האם יש עוד איזשהן שאלות. אנחנו נמשיך להתעסק עם הנושאים האלה מחר, ואתם תראו שזה תמות שחוזרות על עצמם. יכולנו נדבר הרבה על התפתחות המוח, ואתם תראו שזה ממש יתחבר לדברים שדיברנו עליהם היום. שאלות, הערות, uh, גם... אני... <laughs> כן. אני רציתי רק לשאול דבר אחד. Uh, זאת אומרת, אם הבנתי נכון ממה שאמרת היום, uh, בעניין של מחלות uh, פסיכיאטריות, גנטיקה mm -hmm. זה לא גורם דומיננטי. זאת אומרת, היא יכולה להשפיע, אבל לא בהכרח, שזו oh, הסיבה העיקרית. Oh. אז אני אדייק. הוא גורם דומיננטי, אבל הוא לא יותר דומיננטי מהשפעות סביבתיות. למשל בסכיזופרניה, שוב פעם, זה דברים שקצת קשה להעריך אותם מבחינה מספרית, אבל כשמסתכלים על מחקרים סטטיסטיים, ההערכה היא שבסכיזופרניה 50% מהסיכון מוסבר על ידי גנטיקה ו-50% מהסיכון מוסבר על ידי גורמי סביבה, וזה צריך להיות שילוב של השניים. ואת חושבת שזה נכון לגבי גם uh, כנראה... מחלות פסיכיאטריות אחרות. כן, גם ראית. לגבי דיכאון, גם לגבי אוטיזם. ברוב המחלות הפסיכיאטריות יש בסיס גנטי לא מבוטל, אבל הוא לא מספיק בפני עצמו לגרום למחלה להתפרץ. כלומר, <תראות> שני <תראות> אנשים שיחיו בסביבות שונות, עם אותו מטען גנטי, אחד זה יכול להתפרץ ואחד לא. לגמרי. אם את מסתכלת על מחקרים של תאומים זהים, אז את רואה שבמחקרי סכיזופרניה יש לך תאומים זהים, אחד חולה, הסיכון שהשני יחלה הוא 50% ולא 100%. וזה תלוי באיפה הם גדלים, ודרך אגב, אני אגיד שלפעמים שני ילדים יכולים לגדול בדיוק באותו בית וכל אחד יחווה את הבית הזה בצורה אחרת לחלוטין. אז לא חייבים תמיד להפריד אותם. הם יכולים לגדול בדיוק באותה סביבה ומגורמים סובייקטיביים אחד ירגיש שזו סביבה נהדרת והשני יחווה את הסביבה הזאת כסביבה לא תומכת. זאת אומרת שגם האישיות, אפילו במקרה של תאומים זהים, האישיות שהיא טיפה היא לא דופליקט לגמרי, יכולה להשפיע על דבר, על התפתחות או חוסר התפתחות. נכון, ומחר, מחר כשנדבר על אפיגנטיקה, אז אנחנו נבין איך זה קורה, ונראה עד כמה גם הגנטיקה שלנו מעוצבת על ידי חשיפה סביבתית. תודה. בסדר? אוקיי. אז רק עוד דבר אחד, פשוט אני חייבת להגיד לכם שאני עד היום, כמעט ולא העברתי כאלה מפגשים בזום, הייתה פעם אחת בקורונה שעשיתי יום עיון בזום, אבל זה היה לקבוצה שהזמינו אותי מאיזשהו ארגון, אז הם כולם הכירו אחד את השני. אז, אז אני לא רוצה להתקיל אתכם עכשיו, אבל אם אחרי המפגש פתאום עולים לכם כל מיני דברים שהייתם רוצים שאני אעשה אחרת בזום, אז תכתבו לי ואני אשתדל להיות גמישה ופלסטית ולראות אם מחר איכשהו אני יכולה... נועה, אז, לי אז לי אני רוצה רגע להתייחס, להתייחס, להתייחס לזה. אני שמעתי אותך כבר בהרבה בה, הרצאות וגם פנים מול פנים, ואני מוכרחה לומר שאת היית נהדרת היום, ואין שום הבדל בין אם זה פנים מול פנים לבין ההרצאות בזום, ובאותה הזדמנות אני רוצה לבקש שתחשבי על עוד נושאים שאת רוצה להעביר לנו, <laughs> ופשוט uh, לעודד אותך בכיוון הזה. כי את כרגיל מדהימה, נהדרת, ובאמת יוצאים עם המון המון ידע. אז אני מחכה כבר לקורס הבא, בזום. כי לא יודע, לכולם אז... נוח להגיע עד לבין תחומי, את יודעת. לא, זה, זה ברור לי. אז אני אגיד, קודם כל יחשבו שאני שתלתי אותך פה, אני לא שתלתי לא, אותך. לא, לא, לי... ממש לא. באה מיוזמתה. <laughs> לחלוטין. היא פשוט... כן, היא שנים כבר עוקבת אחריי. נכון <אח> מאוד. נכון מאוד. I'm humbled, כן, באמת ממש תודה. ואני אגיד שבאמת, היום הזה מבחינתי הוא סוג של פיילוט. נהדר. כי אני התלבטתי, כי גם במפגש פנים מול פנים יש ערך, אבל אני כן מתרשמת שהיום באמת, בגלל זה שאנשים יותר קשה להם להגיע ממקום למקום והשעות, ולקחת יום חופש מהעבודה בשביל לנסוע עד להרצליה, אז זה מודל שיכול להיות שאני אאמץ אותו. בשמחה. בסדר, אז אנחנו לסיום, נשארו לנו איזה שש דקות. אנחנו נעשה אה, תרגיל של כמה דקות שנקרא אה, תשומת לב לנשימה. זה תרגיל של מיינדפולנס, שמעגן את הקשב שלנו בגוף וספציפית בפעולת הנשימה, יכול להיות שחלקכם מכירים אותו. עכשיו, מה שאני הולכת לעשות, אני שמה לכם בצ'אט אה, הנחיות מיוטיוב, מי, ש, מי שככה התחבר לתרגיל הזה, וירצה אחרי זה לתרגל בבית, אבל רוצה איזושהי, גיידנס, eh, רוצה הנחיה. אז אני שמה לכם עכשיו בצ'אט לינק ליוטיוב, לתרגיל שמי שמנחה אותו זה בחור בשם עמוס אביסר, שאני עבדתי mm. איתו הרבה שנים אצלנו במרכז, הוא בשנה האחרונה יצא לדרך עצמאית, אבל הוא היה אחד ממנחי המיינדפולנס הבכירים שלנו, ויש לו ביוטיוב פלייליסט שלם של תרגולי מיינדפולנס מונחים. אז זה לינק לתרגול תשומת לב לנשימה של עשר דקות, אבל אם תיכנסו ליוטיוב ופשוט תקישו עמוס אביסר, מיינדפולנס, אני אכתוב לכם את זה. בסדר? תחפשו אותה ביוטיוב, יש לו פלייליסט של איזה, לדעתי, לפחות עשרים מדיטציות מונחות, החל ממדיטציות של שלוש דקות ועד מדיטציות של חצי שעה, ואתם יכולים לבחור איזה סוג שאתם מתחברים אליו. בסדר? Okay. אוקיי. ‫אז תשומת לב לנשימה, אנחנו נעשה את זה במשהו כמו שלוש דקות. לפני שנתחיל, רק ככה, בואו תמצאו תנוחה בכיסא שתומכת בכם, שזה אומר ככה בדרך כלל ‫לשבת עם הישבן עד הסוף, להישען בנינוחות על המושב שמאחורה. כדאי לשים את שתי הרגליים על הקרקע. זה ככה נותן לנו איזשהו קרקוע לאדמה. ואני מזמינה אתכם אה, לעצום עיניים, מבחינתי אפשר לסגור מצלמות, בתרגולים זה בהחלט לגיטימי מי שמעדיף לסגור מצלמה. אה, ובואו ככה ניקח רגע להרגיש את הגוף שיושב בכיסא. ונביא את הקשב לתחושות שעולות ממנו. נשחרר לרגע את המחשבות, ורק נשים לב למה שקורה כאן ועכשיו בגוף. ולאט לאט ובעדינות נצמצם את הקשב שלנו לאזור בגוף. שבו אנחנו מרגישים את הנשימה בצורה הבולטת ביותר. זה יכול להיות בבית החזה שעולה ויורד, זה יכול להיות בבטן שמתנפחת ומתכווצת, זה יכול להיות באזור של הנחיריים, התחושה של האוויר שנכנס ויוצא, זה לא כל כך משנה איפה. ורק נשים לב לפעולת הנשימה. נשים לב לתחושות, ולא ננסה לשנות שום דבר, או לנשום באיזשהו קצב ספציפי. פשוט, ניתן לנשימה להיות כפי שהיא, טבעית, ונהיה איתה. ואם המחשבות מתפזרות והתודעה נודדת, אז נשים לב לזה. ובעדינות נחזיר את הקשב לגוף, נעגן אותו שוב בנשימה, ונשיהה עם התחושות. ולסיום, ניקח שלוש נשימות עמוקות, נכניס אוויר דרך האף, נוציא אותו דרך הפה, ובסיום אותן שלוש נשימות, נפתח את העיניים ואת המצלמות, כדי שנוכל להגיד לילה טוב. זה ככה באמת תרגיל קצר, אפשר לעשות אותו גם יותר זמן, וזה תרגיל שיש מאחוריו מחקרים שמראים שכשאנחנו עושים כאלה תרגולים של קשב לנשימה, זה מעלה את הפעילות הפרסימפטית, זה מעלה פעילות של אזורי ויסות רגשי במוח, וזה עוזר לנו לעגן את התודעה בגוף כשהיא מתחילה להתפזר לכל מיני כיוונים. אז זהו, אז תודה רבה. על הקשב שלכם. אני כאמור, בטח עוד איזה חצי שעה-שעה תקבלו ממני עוד מייל עם כל החומרים מהיום ולקראת מחר, ואנחנו ניפגש מחר שוב פעם בחמש ונמשיך במסענו בתחום הסטרס. שיהיה לכם לילה טוב.